בועז צינימן מ-AWS, האיש והאגדה, האדבוקייט הבכיר לענייני AWS, בהרצאה מאוד מרתקת באמת על איך מפתחים אפליקציות היום בענן, באיזה שיטות עושים את זה, כמו שאמרתי, בועז ידע לספר את זה אולי בצורה הכי טובה שיש כנראה בעולם בעברית. בעולם בכלל. בדיוק. סליחה, בועז. לא, לא, הכל טוב. אז בועז... אחרי הצגה כזאת, אני צריך לעמוד בציפיות. Go for it. טוב, אז אחר צהריים טובים לכולם. כמו שהציגו אותי שמי בועז, אני developer advocate בחלק מהצוות הישראלי של Amazon Web Services. מאוד מאוד שמח להיות פה היום, חיכיתי למפגש הזה מאז שהודיעו שהקורס הזה באמת מתקיים, והאמת שיוצא לי לדבר עם מגוון מאוד גדול של קהלים, והנושא הזה של פיתוח אפליקציות מודרניות הוא משהו שאנחנו שומעים אותו הרבה מאוד מלקוחות שנמצאים בסקאלה מאוד גדולה של התהליך שלהם, של אימות טכנולוגיות ענן, של שדרוג תשתיות, של הרבה מאוד דברים אחרים, ובדרך כלל התהליך הזה של פיתוח אפליקציה מודרנית יכול להיות מצד אחד הקטליזטור, הזרז של לעזוב את הדאטה סנטר שלך, את ה-on premises, את ה-core hosting או כל אלטרנטיבה אחרת ולעבור לענן, ולפעמים זה מופיע כסוג של שיפור תשתיות קיימות כבר בתוך הענן עצמו, עשית את המעבר הראשוני, עשית את ה-lift and shift, אתה מריץ פחות או יותר את אותה תשתית שהייתה לך קודם, אבל אצל אחד מספקי הענן, ואז אתה מתחיל לחשוב, אוקיי, מה אני עושה הלאה, איך אני לוקח את האפליקציה שלי לשלב הבא. אנחנו קבוצה יחסית גדולה, ואני לא רואה אתכם לצערי הרב, אז אני מבטיח פה להיות ה-chat helper שלי, לא יודע, צריך למצוא לזה שם, אם יעלו שאלות תוך כדי, אני אעצור גם מדי פעם, אני אתן הזדמנות לשאול, אם יש משהו חשוב ואני רץ את מהר מדי, תרגישו חופשי לפתוח מיקרופון ולצעוק עליי, זה בסדר. יש פה על השקף הזה, והשקף הזה גם יחזור בסוף, את כל הדרכים ליצור איתי קשר. אני מאוד מאוד פעיל בערוצי המדיה השונים. אמרו לי שאני חייב להוסיף אינסטגרם עבור בני הנוער, אז הוספתי גם אינסטגרם. פתחתי גם ממש לא מזמן, לפני משהו כמו חודש וחצי, חודשיים, ערוץ חדש בטלגרם. שנותן קצת חדשות מהעולם של קלאוד בישראל, אז אתם מוזמנים להצטרף, יש פה אפילו QR code שאם תסרקו אותו עכשיו עם הטלפונים שלכם, תצטרפו לערוץ הזה אוטומטית, אנחנו אוטוטו ב-500 מנויים לערוץ, ואנחנו לא מפציצים שם בחדשות, ככה שלא עושים הרבה מאוד ספאם, אז מאוד ממליץ לכם אם אתם מתעניינים במה קורה בעולם הענן בישראל, לקחת חלק בערוץ הזה, וכמובן ליצור איתי קשר לעקוב אחריי, בכל המדיות השונות, גם לשאלות, גם אם צריך איזושהי עזרה, איזשהו קשר בתוך AWS, אני מאוד מאוד אשמח לעזור. אז זה הקדמה, מקווה שכולכם נרשמתם, עוד מעט אני אבדוק את המספרים של הערוץ בטלגרם, אני מקווה שהם קפצו בלפחות 50 איש. בואו נתחיל לדבר על מה זה בכלל אפליקציות מודרניות, ובשביל זה אני רוצה ללכת ולקחת זווית טיפה היסטורית על הסיפור, ולדבר קצת על מעבר שקורה, שקרה, גם אצלנו באמזון במהלך השנים האחרונות, וזה המעבר מפיתוח אפליקציות, מערכות שהן מונוליטיות, לארכיטקטורה שיותר מבוססת על סרוויסים, וספציפית על מייקרו סרוויסים. אז כשאנחנו מדברים על פיתוח מונוליטי או על המונוליט, אנחנו בדרך כלל מתייחסים למערכות שעושות הרבה מאוד דברים, אבל ההתייחסות אליהם, תהליך הפיתוח, הדיפלוימנט, התחזוקה היא כמערכת אחת. ולמרות כל הדיבור על אפליקציות מודרניות ומייקרו סרוויסס, רוב עולם התוכנה, רוב המערכות, גם היום, הן עדיין מערכות מונוליטיות. אני פיתחתי מונוליטים מרבית חיי המקצועיים, והם שירתו אותי בצורה מצוינת, והם עדיין משרתים הרבה מאוד גם מהלקוחות שלנו, אבל השיטת עבודה הזאת שבה אתה לוקח את כל החלקים של המערכת שלך, וזה יכול להיות מערכת מסחר, וזה יכול להיות מערכת בנקאית, וזה יכול להיות מערכת שנותנת שירותים, ואתר אינטרנט, או משהו פנימי, או כל דבר שאתם יכולים לדמיין,
ומפתחים אותה כבלוק אחד, מובילה לכל מיני אתגרים שהרבה מאוד מהלקוחות שלנו, וגם אנחנו כאמזון חווינו איפשהו בסוף שנות ה-90, ואנחנו מדברים על דברים כמו למשל האתגר המאוד מאוד גדול לעשות סקיילינג. כשאתה רוצה לעשות סקיילינג למונוליט, אתה חייב ריסורסים שיכולים להכיל את כל המונוליט. זאת אומרת, אתה צריך להוסיף צ'אנקים מאוד מאוד גדולים כל פעם, כדי לתת יותר סקייל לאפליקציה שלך. כל התהליכים מסביב למונוליטים, תהליכים מאוד מאוד ארוכים. תזכרו בעולם התוכנה לפני עשור, אני לא הולך הרבה מעבר לזה. כשחברה הייתה נותנת לנו מוצר תוכנה חדש פעם בשנה, או פעם בחצי שנה אפילו, כן? זה היה נראה לנו סביר ובסדר, והסיבה לזה זה כי כל התהליך מסביב לעדכון של המוצר, הבילד, הטסטים שלו לוקח מאוד, לוקח הרבה מאוד זמן והרבה מאוד ריסורסים. היום אנחנו מדברים על מעבר לגרסאות שהן קורות לפעמים מספר פעמים ביום. זאת הרזולוציה היום של עולם התוכנה, וזה משהו שקשה מאוד לעשות בעולם של מונוליטים. אם אתם חלק מקבוצת פיתוח שמפתחת מונוליטים או פיתחה מונוליטים בעבר, אתם ודאי מכירים מושגים שהיו חלק מחיי היומיומיים, כמו למשל build day, שעוצרים את כל העבודה כדי לגרום לדבר הזה שנקרא build, לקיחת כל החלקים השונים של המוצר מכל מיני קבוצות פיתוח, והפיכתם למוצר אחד, זה היה לוקח יום במקרה הטוב, זה היה יכול לקחת גם שבוע לפעמים, test week, release month, ועוד כל מיני מושגים כאלה שהולכים ונעלמים היום מהעולם של פיתוח מודרני, אבל באמת הם חלק מאוד מאוד חשוב מהעולם של פיתוח אפליקציות בעיקר מונוליטיות. נורא נורא קשה לתפעל את המונוליטים האלה, נורא קשה למצוא את הבסיס של בעיה מסוימת, זה תמיד לוקח זמן. כל נושא של שינויים, כשמערכת לוקח חודשים להוציא שינוי, להוציא גרסה חדשה, ההשפעה של זה היא מאוד מאוד רחבה, היא מאוד רחבה בכל הנושא של הוספת פיצ'רים חדשים, היא מאוד רחבה בכל העולם של סקיוריטי. יש לך עכשיו סקיוריטי אישיו עם האפליקציה שלך, אתה חייב להוציא תיקון. התהליך, גם אם תעשה אותו הכי מהר בעולם, ייקח לך חודשיים. ובינתיים אתה חי עם אפליקציה, עם בעיית סקיוריטי, וזו בעיה מאוד מאוד גדולה. זה פוגם בגמישות של הארגונים, זה פוגם באג'יליות, זה פוגם באינוביישן. זה, כשיש לי רעיון חדש ואני יודע שהוא יצא לפרודקשן רק בעוד שנה, הדרייב שלי לחדש הוא הרבה הרבה יותר נמוך. אם אני יכול לבוא עם רעיון, ליישם אותו ולהוציא אותו ללקוחות תוך שבוע, הדרייב הוא הרבה הרבה יותר גבוה, ובסופו של דבר, גם במקרה שלנו באמזון, זה הוביל ללקוחות מתוסכלים. לקוחות שציפו לדבר אחד וקיבלו דבר אחר, קצב עבודה הרבה יותר איטי ממה שתכננו, ועוד הרבה מאוד דברים אחרים. ובעצם התהליך פיתוח בהרבה מקומות נראה משהו כזה, עשרות, מאות, לפעמים אפילו אלפי מפתחים, שעובדים על איזושהי אפליקציה, בסופו של דבר הקוד שהם כותבים עובר דרך איזשהו delivery pipeline אחד, שאחראי על הבילד ועל הטסט ועל ההוצאה של הגרסה לפרודקשן, ובסופו של דבר אנחנו מקבלים איזשהו מוצר, את אותו מונוליט. כמו שאתם יכולים לראות בסרטוט הזה, יש לנו פה באמת בעיה של צוואר בקבוק מאוד מאוד גדול עם ה-delivery pipeline, וזאת לא הבעיה הטכנולוגית היחידה שהייתה עם מונוליטים. אני יכול להזכיר הרבה, אני אזכיר רק עוד אחת, כל הנושא של coupling, של החיבור בין החלקים השונים של מוצרים ושל תוכנות. אז החל משיתוף של ספריות, יש לי ספרייה בגרסה מסוימת של קוד מסוים, ואני רוצה עכשיו להשתמש בגרסה חדשה יותר. אני לא יכול לבוא סתם ולהחליף, אני צריך לבדוק עם כל הצוותים, ולפעמים מדובר בעשרות צוותים מפוזרים על כמה וכמה מדינות, האם ההחלפה של הספרייה הזאת אצלי בקוד לא תפגע במשהו שרץ אצלם, כי אנחנו משתפים את הספריות האלה והן מחוברות אחת לשנייה. דבר נוסף זה כל נושא של דאטאבייסים. הצורת עבודה של דאטאבייס בודד, או דאטאבייס מרכזי אחד, לכל החלקים של האפליקציה, יצרה המון המון כאב ראש, גם לי ברמה האישית. אני יכול לספר לכם סיפורי זוועה מפה עד להודעה חדשה, על שינוי קטן, שקרה בדאטאבייס על ידי צוות אחד, ואיזה נזקים הוא גרם לעשרה צוותים אחרים, כי פשוט לא לקחו בחשבון את הקאפלינג, את הדאטה שירינג, את ההשפעה של שינוי שדה מוורצ'ר 32 לוורצ'ר 64, עד כדי כך, למשהו שיכול להיות קטסטרופה, ומי שמנהל מערכות גדולות עם דאטאבייסים גדולים, ודאי מכיר את הדבר הזה, ואני בטוח שהוא נתקל בו, והעובדה שדאטה שאושר לכולם, מחייב אותי לעשות סקיילינג
לדאטה סטור שלי, לדאטה בייס שלי, לכל מנגנון דאטה סטור, ביחידה אחת, מאוד מאוד מקשה על תפעול, וזה באמת אתגר מאוד גדול. אנחנו באמזון ברמה הפנימית שלנו, הבנו איפשהו לקראת סוף שנות ה-2000, ועד שנות ה-2000, amazon.com היה מונוליט אחד גדול. מערכת אחת בנויה בג'אווה, מאוד מאוד כבדה, קוד בייס עצום, לוקח שעות לעשות לו דיפלוימנט, ואנחנו החלטנו שאנחנו לא רוצים יותר לעבוד בצורה הזאת, כי אנחנו באמת מחפשים את ה-value, לתת ללקוחות בצורה הרבה הרבה יותר מהירה, ובסופו של דבר מה שקרה, בתהליך יחסית ארוך, הוא התחיל באזור 2000-2001, אבל הוא נמשך כמה שנים טובות, עשינו מעבר לעבודה בצורה אחרת לגמרי. במקום לעבוד בצורה של צר תוכנה אחד מונוליטי, עברנו למייקרו סרוויסס, נדבר עליהם בעוד כמה דקות. תהליך שקרה בחברה לאורך זמן, מתוך ההבנה שכשאנחנו לוקחים מערכת גדולה, שוברים אותה לחלקים קטנים, אגב, זה לא קרה ב-overnight, זה קרה בכמה תהליכים שלקחו הרבה מאוד זמן, בהתחלה המונוליט נשבר לשלוש מערכות, אחת טיפלה בפיננסים, אחת טיפלה בהזמנות, אחת טיפלה בלוגיסטיקה, ואחר כך כל אחת מהן נשברה לעוד מערכות ועוד מערכות ועוד מערכות, עד שהגענו למצב שבו אנחנו עובדים ממש במייקרו סרוויסס, בשירותים מאוד מאוד קטנים, שבדרך כלל כל אחד מהם עושה משימה מאוד מאוד ספציפית, הוא עצמאי לחלוטין, והשירותים מדברים אחד עם השני באמצעות כל מיני פרוטוקולים שהוגדרו מראש. וזה היה שינוי מאוד גדול בצורה שבה אנחנו עבדנו בתוך החברה. שינוי נוסף שעשינו הוא מעבר למשהו שאנחנו קוראים לו טו פיצה טים. למעשה, לקחנו את הצוותים בתוך אמזון ובנינו אותם בצורה כזאת שהם אוטונומיים לחלוטין והם מסוגלים לקחת משימה, מוצר, סרוויס מקצה לקצה. משלב האפיון ועד השלב שהוא רץ בפרודקשן והתמיכה שלו, צוות אחד מטפל בו מקצה לקצה. זה מה שנקרא היום בהרבה מאוד מקומות DevOps, עוד לא היה את המושג הזה DevOps בשנים האלה, אבל זה ככה נראה היום DevOps בהרבה מאוד מקומות. ומי שטועה למה זה נקרא two pizza team, זה כי ההגדרה של גודל של צוות באמזון הוא כמספר האנשים שיכולים לסבוע משני מגשים גדולים, חשוב מאוד לציין גדולים, של פיצה. אז זה בכוונה מספר, הגדרה כזאת שהיא לא מספרית, כדי שנוכל להחזיק צוותים שהם גמישים, להוסיף אנשים, להוריד אנשים, ולהיות תמיד עם היד על הדופק ולראות, אם הגענו לצוות שהוא גדול מדי, ושתי פיצות כבר לא מספיקות, מפרקים אותו לשני צוותים, מזמינים עוד שתי פיצות, וככה דואגים שכל הזמן אנחנו בתנועה עם צוותים מאוד קטנים, מאוד גמישים, שהם אונרים של המערכת שלהם, ויכולים לקחת מוצר מקצה לקצה. וזה באמת מאוד מאוד עוזר לנו, פנימית בתוך אמזון, לתדלק את כל מה שאנחנו קוראים לו ה-Innovation Flywheel, הגלגל החדשנות שלנו. אנחנו יודעים היום באמצעות אותו מעבר למייקרו סרוויסס, באמצעות אותו מעבר לטו פיצה טימס שהם הרבה יותר מהירים והרבה יותר אג'ילים, להוציא גרסאות לעולם בקצב מאוד מאוד מהיר. אנחנו מדברים היום על ריליסים באמזון שקורים יותר מפעמיים בשנייה ובממוצע. בכל רגע נתון, והגרסאות האלה מאפשרות לנו לקבל פידבק מהלקוחות שלנו, לשפר את המוצר הבא, להוציא אותו עוד פעם, שוב, בקצב מאוד מאוד מהיר, וככה כל הזמן לשפר את המוצר, כל הזמן לתת סרוויסים חדשים, וכל הזמן לחדש. אז זה הניסיון הפרטי שלנו, עוד מעט נדבר גם על ניסיון של חברות אחרות. אני בשלב הזה יעצור, לראות אם יש איזושהי שאלה או משהו שאתם רוצים שאני אחדד או יעצור עליו רגע. אמי, יש משהו? וגם לשתות מים? אני לא רואה כרגע שאלות. אני לא יודע אם זה טוב או רע. הכל ברור, רק מזכיר שה... או הכל ברור, או לא הבינו שום דבר. רק מזכיר שהגודל של פיצה באמריקה זה לא הגודל של פיצה בישראל, נכון? נכון, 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 אני... גם לא הקיבולת, אגב, היא לא אותה קיבולת. אז זה מתקזז, אתה יודע. אמי. כן. אני לא רואה חלונית של צ'אט, רציתי שאני יכול להכניס שאלות. לא יודע אם על האחרים גם כאן אותו דבר. גם אני אותו דבר. אני בודק את זה ברקע ו... אין חלונית צ'אט, אין. תאפשר צ'אט. מאפשר. תודה. יש למישהו שאלות בינתיים, למרות שלא כתבתם בצ'אט? אתה מדבר על ווטרפול ועכשיו זה אג'ייל, נכון?
זה, בוא נגיד ככה, בעולם של מונוליטים, השיטה הכמעט יחידה הייתה ווטרפול, למרות שאני מכיר פיתוח מונוליטי שהוא אג'ילי לחלוטין, אבל זה יותר הצורה שבה המוצר שלך מתנהג ונראה, פחות תהליך הפיתוח, אבל כן, ההיסטוריה היא לגמרי ווטרפול, ויש גם היום, אני מכיר היום, גם ברמה אישית, יצא לי לעבוד בצוותים שהם פיתחו מונוליטים במתודולוגיה שהיא אג'ילית לחלוטין, עם ספרינטים וקנבנים וכולי, אבל עדיין המוצר היה מונוליט. הוא לא היה מפורק לחלקים קטנים של סרוויסים, הצוותים בדרך כלל היו מאוד מאוד קאפלד אחד עם השני, וכל שאר הדברים שהזכרתי. תודה. אוקיי, אז... איך זה כל זה קשור ל-AWS? אתה מדבר כרגע על מתודות של פיתוח, ולא... מגיע לזה. מגיע לזה. סליחה, תודה. זה יגיע עוד מעט. אז בואו נדבר טיפה על ה-life cycle, על ה-life cycle של מונוליט. אז דיברנו על זה קודם, אנחנו מדברים על הרבה מאוד צוותים שפיתחו סרוויס בודד שעבר דרך איזשהו פייפליין יחיד, ואחד הדברים הראשונים שעשו זה אותה שבירה של אותו סרוויס למייקרו סרוויסס. אבל אם היינו נשארים במבנה הזה של מייקרו סרוויסס שעדיין הולכים דרך אותו דליברי פייפליין בודד, היינו נשארים עם חלק גדול מאוד מהבעיות של המונוליט, וזה לא פתר את הבעיה. ולכן היום מה שאנחנו רואים בהרבה מאוד מקומות, זה שכל צוות פיתוח שאחראי על סרוויס מסוים, ואגב, צוות אחד יכול להיות אחראי על יותר מאשר סרוויס אחד, כמה צוותים יכולים גם לעבוד על סרוויס אחד, התאום נהיה יותר מסובך, זה משהו שאנחנו מנסים לא לעשות באמזון, אבל אני מכיר הרבה ארגונים שכן עושים את זה, אבל הרעיון הוא היום שלכל סרוויס יש דליברי פייפליין משלו. וברגע שאתם נותנים את החופש והעצמאות הזאת לצוותי הפיתוח, לבנות סרוויסים עצמאיים, וגם לעשות להם דליברי בצורה עצמאית, פתאום נפתח עולם הרבה יותר גדול של אפשרויות, כמו למשל לבחור טכנולוגיות שונות. אם אני עכשיו לא תלוי בצוות השני לדליברי פייפליין שלי ולפרודקשן אינביימנט שלי, אני פתאום יכול להחליט שאני יכול לפתח בשפה אחרת. אני יכול להחליט שאני משתמש במנוע דאטאבייס אחר לגמרי, או בטכנולוגיית סטורג' אחרת לגמרי, שהתהליך שלי של בילד או התהליך שלי של טסט הוא שונה ב-180 מעלות מקבוצה אחרת, וזה משהו שהרבה מאוד חברות עושות. יש להם סרוויסים שהם מאוד מאוד רגישים, והם יכולים באמת להשפיע בצורה מאוד קריטית על הפעילות של החברה, ולכן תהליך הטסט שלהם יהיה הרבה הרבה יותר ארוך, הרבה יותר מורכב, אולי אפילו ידני. דברים אחרים, כמו למשל עמוד קונטקטס באתר, או משהו אולי אפילו פחות חשוב מזה, התהליך יהיה מאוד קצר ומאוד מהיר, והרבה מאוד אנשים יוכלו לעשות את השינוי הזה בדרך מאוד מהירה, וזה באמת מאפשר לקבל את הגמישות הזאת. ויש לך עכשיו תהליכים שיכולים לקחת קצת יותר זמן, כי הרגישות שלהם הרבה יותר גבוהה, ותהליכים שהם מאוד מהירים, כל זה על ידי תמיכה ב-delivery pipeline נפרד. אמי, רק שאלה לפני שאני ממשיך, אמי, נכנסתם לקונטיינרים בכלל או כמה? עוד לא, עוד לא, אנחנו בדיוק, זה היום שאנחנו עוברים מהשלב שהוא יותר אינפרה לשלב שהוא יותר תוכנה נגיד. אז אני אתן טיפה היי לבל, אבל לא אכנס לזה יותר מדי. הייתה שאלה? כן, בועז. מה קורה שיש תלויות בין מיקרו סרוויסס? אז בהגדרה יש ביניהם תלויות. התלויות הן לא בקוד ולא בדאטה סטורג' בדרך כלל, למרות שגם שם יש כל מיני גרסאות. התלויות הן בדרך כלל ב-API. אני אגיע לזה בעוד כמה שקפים שנדבר על הממשקים בין הסרוויסים. אבל התלויות הן סוג של חוזה. אני בתור מי שמנהל סרוויס X נמצא בחוזה מול כל שאר העולם, מול כל המשתמשים בסרוויס שלי, שאני הולך לספק לו שירות מסוים בצורה מסוימת. השירות הזה מוגדר בצורה של API, ואחד מהתפקידים שלי הוא לנהל את ה-API הזה בצורה כזאת, שהוא לא ישבור את הפעילות של סרוויסים אחרים שתלויים בו. נדבר על זה קצת בהמשך, אבל בהגדרה, הסרוויסים האלה כיחידת פיתוח הם עצמאים לחלוטין, אבל אף אחד מהם לא יכול להיות מערכת שלמה בפני עצמה, ולכן הם כולם תלויים בצורה כזאת אחרת, אחד בשני או בכל מיני מטריצות מסוגים שונים. אוקיי, אחד הדברים שאנחנו באמת רואים היום אצל הרבה מאוד לקוחות,
זה לקחת את הרעיון הזה של פיתוח סרוויסים, מייקרו סרוויסים, ולנהל את זה באמצעות קונטיינרים. ואני בטוח שמעתם על קונטיינרים ושמעתם על דוקר, ואני מבין שזה גם חלק ממה שתדברו עליו היום בהמשך, אני לא הולך לעשות פה קורס בקונטיינרים ודוקר, רק רוצה לתת לכם טיפה רקע כדי שהדיון שלנו בהמשך יתבסס עליו, אבל הרעיון הוא באמת שהיום קונטיינרים הם מנוע מאוד מאוד חשוב במעבר של חברות לטכנולוגיות פיתוח מודרניות ולסרוויסים בכלל. אז מה זה בכלל הרעיון הזה של קונטיינרים, למה הוא כל כך חשוב, ולמה כל כך הרבה לקוחות עוברים לקונטיינרים ומשתמשים בהם? הרעיון הבסיסי של קונטיינר זה שיש לי איזשהו מוצר תוכנה, איזשהו חבילת תוכנה. דוקר היא החברה שהפכה את זה למאוד מאוד פופולרי, למרות שהקונטיינרים היו קיימים גם לפני דוקר. היו טכנולוגיות בלינוקס, היה לי עונג להשתמש בהם כמה שנים לפני שדוקר יצא, שעשו בערך אותו דבר, דוקר לקחו וארזו את זה בצורה כזאת, שמאוד קל להשתמש בזה, או יחסית קל להשתמש בזה, ולהעביר את זה ממקום למקום. וכל אחד מהקונטיינרים האלה, מהחבילות תוכנה האלה, מכילים את כל הקומפוננטות שאני צריך בשביל לבצע פעולה מסוימת. יש לי שם את המנוע הריצה שלי, ויש לי את הדיפנדנסיז, אם זה קוד או אם זה דאטה, ויש לי את הקוד עצמו, והם מחוברים ביחד בתור חבילה אחת. עכשיו, מי שבא עכשיו ואומר... מוסיף גם שיש בתוך קונטיינר מערכת הפעלה וחשיפה של פורטים ותקשורת וכל מה שצריך בעצם בהיבט הרחב יותר, כך שהיא תפעל למעשה בצורה די שהיא מזכירה את הנושא של VM, יחידה יותר... אתה יודע מה אומרים על... יש לי, כאילו, תודה על ההערה, יש לי שקף על זה בעוד כמה דקות, אז במקרה הזה תודה על ההערה, זה השקף הבא שלי. זה בדיוק במקום. מי ששמע את מה שאמרתי קודם ואת ההערה של עמי, ודאי עושה כזה שיפט ישר, אז אוקיי, אז מה הביג דיל? אני מכיר משהו מאוד מאוד דומה מהעולם של מכונות וירטואליות. זה מאוד מאוד מזכיר את הרעיון של מכונות וירטואליות, בהבדל מאוד מאוד קטן. מכונה וירטואלית בנויה בצורה כזאת, שיש לה את השכבה הפיזית, המכונה, את השרת עצמו, עליו יש מערכת הפעלה כלשהי, ועל המערכת הפעלה הזאת, יש את ההייפרוויזר, את אותו מוצר תוכנה שיודע לקחת את המכונה ולחלק אותה למכונות קטנות, מה שאנחנו קוראים לו virtual machines, מכונות וירטואליות. בכל אחת מהמכונות הווירטואליות אתה צריך להתקין סטאק מלא של מכונה כאילו שהיא מכונה פיזית. כולל מערכת הפעלה מלאה, כולל כל מה שצריך בשביל להפעיל אותה, כן, יש היום גרסאות lightweight של מערכות הפעלה שאפשר להתקין על VMים, וזה הופך אותם ליחסית קלים ויחסית קטנים, עדיין VM הוא יחידה יחסית גדולה. כי היא מכילה מערכת הפעלה, כי היא מכילה הרבה מאוד דאטה ותוכן, ויחסית קשה לנהל אותה ממקום למקום. קונטיינרים עובדים בשיטה קצת אחרת. קונטיינר משתף למעשה את הריסורסים של מערכת ההפעלה של ההוסט. דוקר היא התוכנה שאחראית על השיתוף הזה, ולכן בדרך כלל, יש תמיד יוצאים מן הכלל, ראיתי כבר קונטיינרים מאוד מאוד גדולים וכבדים ומסורבלים, אבל בדרך כלל קונטיינר הוא יחידה יחסית קטנה. ובגלל שהוא יחידה יחסית קטנה שמכילה רק את הביינריז, את הקוד הספציפי עבור האפליקציה שלי ואת האפליקציה שלי, נורא נורא קל לי להעביר אותה ממקום למקום, ולא רק שנורא קל לי להעביר אותה ממקום למקום, היא גם תעבוד בדיוק אותו דבר בכל אחד מהסביבות האלה. זאת אומרת שאני יכול היום באמצעות דוקר לפתח על הלפטופ שלי, אגב, גם בווינדוס היום אפשר, משהו שהיה מדע בדיוני לפני... אני זוכר נכון, 3 או 4 שנים, אני יכול לקחת את אותו קונטיינר שפיתחתי על הלפטופ שלי, לזרוק אותו על שרת שלי, בתוך הדאטה סנטר שלי, עבור סטייג'ינג ו-QA, ואז אחרי שהוא עבר את אותו סטייג'ינג ו-QA, לקחת ולזרוק אותו עכשיו על שרת בענן, שיודע להריץ קונטיינרים, הוא יעבוד אותו דבר בדיוק כמו שהוא עבד אצלי בלפטופ, כמו שהוא עבד אצלי ב-on-premise, ואני יכול במקביל גם לזרוק אותו ב-on-premise עבור איזשהו דאטה סנטר לבקאפ או לפיילאובר, או ל-DR, או לכל דבר אחר, וזה באמת מאפשר לי את המוביליות הזאת ממקום למקום, וזאת אחת הסיבות שהרבה מאוד חברות משתמשות בקונטיינרים, כל הנושא של פיתוח מואץ מתאפשר באמצעות זה, בניית אפליקציות מודרניות כ-microservices, נורא קל היום לקחת קונטיינר או קבוצה של קונטיינרים, להגדיר אותם כ-service, זה התפקיד שלכם, הם ידעו לעשות סקייל בנפרד, הם ידעו לדבר אחד עם השני, הם ידעו לדבר עם סרוויסים אחרים, על ידי הגדרות נכונות של פרוטוקולים, רשת, פורטים וכו' וכו'. ואתם יכולים לעבוד בסקייל מאוד מאוד גדול, זאת טכנולוגיה יחסית מאוד מאוד יעילה, יודעת לנצל
משאבי מחשוב בצורה מאוד מאוד טובה, ככה שאתם יכולים לחלק מכונות לחלקים מאוד מאוד קטנים. לי יצא לקחת מכונה בפרודקשן, ומכונה לא ענקית, אני מדבר על מכונת אמזון, אם אני זוכר נכון, זה היה M2, רק תבינו מתי זה היה, זה היה די מזמן, M2 Double Extra Large, ולהריץ בה 200 קונטיינרים של לינוקס בו זמנית, עם יוזרים שמשתמשים בהם, מה שמראה על יכולות ניצול של חומרה ברמה מאוד מאוד גבוהה, ובאמת אנחנו רואים קונטיינרים ככלי מאוד מאוד חשוב בעולם הזה של פיתוח אפליקציות מודרניות, לא הכלי היחיד אגב, אבל בהחלט אחד המובילים, והאמת שלהריץ קונטיינר אחד זה נורא נורא קל, אני גם על הלפטופ שלי, זה מאוד מאוד פשוט, אתה צריך להכיר כמה פקודות בסיסיות, להבין את העיקרון, ואתה מהר מאוד נכנס לעולם הזה, והוא נורא נעים ונורא קל ונורא נוח להיות שם, אתה מרים קונטיינר, מוריד קונטיינר, יש לך פתאום דאטאבייס, צריך דאטאבייס עם איזשהו ניסוי קטן, 2-3 פקודות על המחשב, יש לי MySQL מותקן אצלי על הלפטופ, ואחרי 10 דקות שגמרתי את הניסוי, אני פשוט משמיד אותו, ואין לו זכר על המחשב, הוא לא השאיר לי כל מיני עקבות, ולא עשה לי כל מיני התקנות ודברים כאלה, ואני צריך עכשיו ווב סרבר, אני עושה אותו דבר, ואני צריך עכשיו איזשהו כלי מאוד ספציפי, או איזשהו דאטאבייס מאוד ספציפי, הדברים האלה נורא נורא קלים. איפה מגיע האתגר? שקונטיינר אחד הופך להיות להמון קונטיינרים. והאמת שמגיעים למקום הזה מאוד מאוד מהר, כשאתה מתחיל את התהליך של קונטיינרים, מבין את הטכנולוגיה, מתחיל לשחק איתה, מתחיל להבין אותה, אתה מהר מאוד מגיע למצב, שאתה כבר לא מנהל קונטיינר 1, 2 או 10, אתה מנהל 100. וכשאתה מנהל כמה עשרות קונטיינרים, האמת שהמספר הזה הוא בדרך כלל הרבה יותר נמוך, אתה חייב איזשהו כלי כדי לעזור לך לנהל את הקונטיינרים האלה, ולוודא שהם מדברים אחד עם השני, ושהם מאובטחים, ושאם אחד נפל עולה מישהו אחר במקומו, ושהמשימות שלך נפרסות נכון, ועוד הרבה מאוד דברים אחרים. ואחד הדברים שאנחנו מאוד מאוד מתמצאים בשנים האחרונות, זה באמת להפוך את AWS למקום שבו הכי נוח והכי קל להריץ קונטיינרים עבור כל סוג של אפליקציה שרץ על קונטיינרים, ולכן אנחנו תומכים היום במגוון מאוד גדול של טכנולוגיות, ודאי שמעתם על קוברנטיס, ואם לא, אז אני בטוח שתשמעו על זה עוד, וטכנולוגיות נוספות, שמאפשרות להריץ קונטיינרים בסקייל מאוד מאוד גבוה, ולחבר אותם בצורה מאוד חזקה לסרוויסים אחרים שלנו. אתם לוקחים קונטיינר ב-AWS, ובצורה מאוד מאובטחת ומאוד פשוטה, אפשר לחבר אותו לשירותי סטורג', אפשר לחבר אותו לשירותי סקיוריטי, אפשר לחבר אותו לשירותי אורקסטרציה וניהול, ועוד הרבה מאוד דברים אחרים. כל מה שקשור ל-workflows של קונטיינרים, אם זה נושא של בניית קונטיינרים, deployment של קונטיינרים, באמצעות כלים אוטומטיים, גם משהו שאנחנו משקיעים בו הרבה מאוד, וכמובן כל נושא של סקיוריטי וקומפליינס. אחד האתגרים הכי גדולים שיש היום בעולם של קונטיינר זה security וcompliance, איך אנחנו לוקחים את כל מה שאנחנו יודעים מהשלושה, ארבעה עשורים האחרונים בעולמות של security וcompliance, ומשליחים אותנו לטכנולוגיה שהיא יחסית חדשה, ויכולה להיות מאוד מאוד מורכבת, ולכן אנחנו משקיעים הרבה מאוד בכל מה שקשור לתת את הכלים ואת היכולות ללקוחות שלנו, להריץ עכשיו HIPAA-compliant application לעולם הרפואה, על AWS בתוך קונטיינרס, ונותנים באמת כלים שמקצרים מאוד את הדרך לעשות את זה, וחוסכים זמן ללקוחות שלנו, בתהליך הזה של מיגרציה של אפליקציה, של פיתוח אפליקציות חדשות, לעולם של קונטיינרים, ואנחנו באמת נותנים מגוון גדול של פתרונות, אני אדבר עליהם בהמשך ספציפית, אבל זה מאוד מאוד בהיי לבל. שאלות בשלב הזה? רק מעדכן, בהמשך לשאלה אם יש שאלות שכרגע יש תקלה עם הנושא של הצ'אט, לכן היום בועז זכית, שאלות תשאלו פרונטלית ישירות בלי צ'טולוג. זה עוד יותר טוב. אני ידעתי שתואף את הרעיון. שאלה למישהו לפני שאנחנו עוברים לדבר על איך מפתחים אפליקציות מודרניות? שאלה, בבקשה, זה ניר. כן. שלום לך, דיברנו בעבר. במודל של virtual machine יש hypervisor, ואז אני יכול להתקין מערכות הפעלה שונות. במודל שאתה הסברת של קונטיינר, במודל שהסברת על קונטיינר,
אמרת שאנחנו ממנפים את המערכת ההפעלה של המערכת הגדולה, אז איפה אני יכול לשים מערכות הפעלה שונות בכל קונטיינר? אז על אותו הוסט, על אותה מערכת הפעלה, אתה לא כל כך יכול, יש כל מיני טריקים של לרבע את המעגל לדרייברים ספציפיים, דברים אחרים, אבל ברמה הבסיסית של מערכת ההפעלה, של שירותים שמקבלים מערכת הפעלה, כמו פייל סיסטם, נטוורקינג, סקיוריטי וכולי, אז אתה לוקח את המערכת הפעלה הלוקלית שלך, אתה יכול כמובן להחזיק אוסטים שונים ולקבל קצת יותר גמישות שם, אבל בהרבה מאוד מקרים יש לזה פחות משמעות. כי מה שאתה צריך בסופו של דבר זה את הקבצים, את הבינריז ואת הקוד של האפליקציה שלך, ואם הוא מצליח לרוץ באותה סביבה, המערכת הפעלה שיש לך מתחת לפני השטח פחות מעניינת, כי הרבה מאוד מהדברים שאתה מקבל בצורה מסורתית ממערכת הפעלה, כמו הדברים שהזכרתי, ינוהלו על ידי האורכסטרציה של מערכת הקונטיינרים שלך. אם זה הרשת שלך תנוהל על ידי אותו אורכסטרטור שתשתמש בו, פרמישן, סקיוריטי, הקשר בין קונטיינרים, גישה לכל מיני מקומות בהוסט עצמו וכולי, אז זה הופך להיות פחות משנה, למרות שכן, אני מכיר use cases שצריכים משהו מאוד מאוד ספציפי, אם זה בגלל ענייני קומפליינסי, ואם זה דרישות לקוח, ועוד כל מיני דברים אחרים, אבל פה הדבר הופך להיות קצת יותר מאתגר, אבל גם הוא בצורה כזאת או אחרת ברוב המקרים פתיר. תמיד, אבל המרכזי הוא בווינדוס. כן. פנוי לשאלה? תמיד. אז אם חברה מסוימת מפתחת עם אפליקציה עם קונטיינר, בעצם הלקוחות יתקינו את אותה אפליקציה עם הקונטיינר מנג'ר, ההתקנה תראה אחרת, איך זה נראה בצד של הקסטומר? זה מאוד תלוי מה האפליקציה שלך בסופו, מה הדליברבל שלך. האם אתה נותן עכשיו ללקוח אפליקציה שאתה מתקין אצלו? לצורך העניין בדאטה סנטר שלו, אז התשובה היא בהחלט כן. אתה צריך להביא לו מוצר שיודע להיפרס עם מערכת הניהול של הקונטיינרים וכל דבר אחר. אגב, היום זה כבר לא אתגר. פעם יכולת להריץ קונטיינרים על מערכות הפעלה מסוימות, חומרה מסוימת. היום זה כמעט שקוף לחלוטין. אם המוצר שלך הוא מוצר שהגישה אליו היא מרחוק, אז זה לא באמת מעניין את הלקוח בסופו של דבר. כמובן שאם המוצר הוא מוצר שהוא דיפלויד אצל הלקוח, אז התשובה היא בהחלט כן. אוקיי. מוסיף לזה בעצם שהיום לפתח את האפליקציה שהיא כן תהיה על קונטיינר או שהיא תרוץ על שרת, זה כמעט באופן זה. אנחנו למעשה לוקחים את החבילה שאתה מייצר גם ברמת שרת ופשוט עושים למה שנקרא דוקריזיישן. ואחרי זה אצל והפוך אגב. והפוך, אני מכיר הרבה תהליכי פיתוח שהם עובדים בסביבת קונטיינר, ובסופו של דבר יוצא מוצר שהוא פשוט ביינרי. כן, ואצל הלקוח, ברגע שיש לך קונטיינר, כבר הפריסה שלו זה דבר שהוא כמעט טריוויאלי, כלומר, על השרת צריכה להיות, על המערכת הפעלה, כמו שבועז אמר מקודם, שכבה של הרצה של דוקר, שהוא דוקר CE או כל דבר אחר, וואנס הוא קיים שם, אז מריצים את זה בדוקר בלי שום בעיה. אז CE? הקומיוניטי, למעשה, תקרא לזה במרכאות מערכת ההפעלה של הדוקר. אוקיי. יש כמה אדישן, זה ספציפית CE, זה הקומיוניטי אדישן. אוקיי, בואו נתקדם. מבטיח לעצור לעוד סבב שאלות, אלא אם כן דוד יש לך משהו שאתה חייב לשאול. רק שאלה זריזה לגבי, האם יש איזושהי הגבלה של משאבים בקונטיינר? בהתאם למשאבים של ההוסט שלך. זאת אומרת, כל עוד ההוסט שלי, גם אם הוא עכשיו בהוסט מפלצתי, הוא יודע לתמוך. כן. תודה. נסייג את זה מהצד השני. בדיוק. כן. אתה לא תרצה לשים את כל הקונטיינרים שלך על הוסט אחד, או עדיף שלו. אני אומר את זה גם ככה, אתה בבסט פרקטיס כן צריך להגביל את זה בסופו של דבר, כדי שאם יהיה memory leaks ודברים כאלה, אז הקונטיינר, once הוא יגיע ללימיט של הממורי ושל ה-CPU שהקצית לו, למעשה הוא יקרוס, מכיוון שהוא לא מסוגל לקחת יותר, לעומת זה שהוא יקריס את כל השרת,
עם שאר הקונטיינרים שיש לו. זה כבר מדובר בבסט פרקטיס, כמובן. זה לא חלק מההגדרה של הקונטיינר, איזשהו הגדרה מראש? זה כן, כן. אוקיי, תודה. אז בואו נתקדם, ובואו נדבר על איך נראה היום העולם של פיתוח אפליקציות מודרניות. אז אנחנו מזהים פאטרן שחוזר על עצמו, או מספר פאטרנים שחוזרים על עצמם אצל לקוחות שהולכים לעולם הזה של אפליקציות מודרניות, וזה דברים שכדאי להכיר ולדבר קצת על איך עושים את זה, וזה יהיה החלק השני של ההרצאה שלנו היום. זה מתחיל מכל עולם של כל הנושא של פשטות הפעלה, פשטות הפעלה של הסביבות שלנו. אני מדבר על כל הסביבות דרך אגב, לא רק הפרודקשן, סביבת הדיבלופמנט שלי והסטייג'ינג טסטינג, מאוד מאוד חשובה וגם היא דורשת בדרך כלל הרבה מאוד ריסורסים, כוח אדם, כסף, דברים אחרים. כל נושא של reduce impact of code change, או מה שאנחנו קוראים לו blast radius, אני רוצה להגיע למצב שבו כשאני עושה שינוי, וגם אם עשיתי טעות, גם אם העליתי עכשיו איזשהו בג נוראי, ההשפעה של השינוי הזה על המערכת כמה שיותר קטנה, והמערכת שלי גם מסוגלת בשאיפה להתאושש מדברים כאלה, רצוי בצורה אוטומטית. מי ששמע, מי שמכיר chaos engineering, נושא שחביב עליי במיוחד, מאוד מאוד רלוונטי לעולם הזה. כל נושא של אוטומציה, הוא חלק מאוד חשוב מהתהליך הזה של אפליקציות מודרניות. Accelerated delivery ו-high quality services. פעם ניגודיות גמורה, לא יכולתי להוציא דברים מהר והרבה ולשמור על high quality, היום זה ממש דרישה. אני צריך להוציא דברים מהר לשוק, אני צריך להגיב מהר לדברים שקורים, לפידבקים של לקוחות, לשינויים בשוק, ועדיין לוודא שמה שאני מוציא הוא באיכות מאוד מאוד גבוהה. כל נושא של insights הופך להיות הרבה יותר מורכב, תחשבו על זה, פעם הייתה לי אפליקציה אחת שאני צריך לנטר, היום יש לי, במקרה של אמזון, מאות אלפי מייקרו סרוויסס שצריך לנטר, להבין מה הקשרים ביניהם, אתגר מאוד מאוד גדול שצריך לטפל בו, וכמובן כל נושא של security, להגן על הלקוחות שלכם, להגן על העסק שלכם, ולוודא שאתם באמת compliant ו-secured, ולכל הדברים האלה יש כלים, שיטות, פתרונות, שנדבר על, לדעתי, על כמעט כולם בחלק השני של ההרצאה, החל מלוותר על תשתיות ולעבור לסרברלס, ארכיטקטורה של מייקרו סרוויסס שדיברנו על מנת להקטין את הבלאסט רדיוס, להקטין את ההשפעה של טעויות, של שינויים, של באגים, רק לסרוויס ספציפי. כל נושא של שימוש ב-infrastructure as code ואוטומציה, הוא מאוד מאוד חשוב כדי לגרום לזה שהאפליקציה שלכם חוזרות על עצמם ואתם לא נתקלים בכל מיני הפתעות וטעויות בכל מיני שלבים. כמובן, CI/CD, כל נושא של deployment הוא חלק מאוד מאוד קריטי במהירות של הדיפלוימנט ובקוולטי מהצד השני. Observability זה תחום שנכנס מאוד מאוד חזק לעולם של פיתוח מודרני, ומאפשר לי באמת סוג של ראייה מרחבית על עולם הסרוויסים שלי ובמה שהם משתמשים ועל בעיות שיש שם, וכמובן end-to-end security ו-compliance שנכנס כחלק מאוד מאוד חזק מכל המערכות האלה. וכשאנחנו מסתכלים היום על השינויים שקורים בעולם של פיתוח, אנחנו למעשה מסתכלים על שלושה תחומים. אנחנו הולכים לדבר על כל אחד מהם טיפ-טיפה יותר לעומק, חלק מהדברים כבר הזכרנו. אז נתחיל מכל נושא של architectural patterns, איך נראית הארכיטקטורה שלי. היה מונוליט, היום אנחנו מסתכלים בעיקר על מייקרו סרוויסס, זה העולם של אפליקציות מודרניות היום, בדרך כלל מייקרו סרוויס ממופה לאיזשהו business capability, איזושהי דרישה עסקית מאוד מאוד ספציפית, מאוד מאוד מדויקת, ואנחנו מדברים על לקחת מערכות ולפרק אותן לכמה שיותר חלקים קטנים, כדי שיהיה לי יותר קל ויותר מהר לטפל בהם. השכבה השנייה היא ה-Operational Model שלי. וב-Operational Model אנחנו רואים שיפט מאוד מאוד גדול לעולם של Serverless, לעולם שבו אנחנו מריצים היום מערכות, מריצים תוכנה ללא שרתים. חייב להגיד, זה היה נשמע לי פעם מדע בדיוני. זה עדיין טכנולוגיה יחסית חדשה, אבל אנחנו רואים שיפט מאוד מאוד מעניין לכיוון הזה. נדבר גם עליה. ודבר אחרון, כל נושא של software delivery, כל העולם הזה של DevOps, איך אנחנו היום משנים תרבות ארגונית בתוך חברות, גם לעבוד בצורה
משותפת בצד של development ו-operations, לא כבר לזרוק את הקוד שלי מעל הגדר ולהגיד עכשיו, זה הבעיה שלכם, תריץ אותו בפרודקשן, תעשו מה שצריך, אלא לחבר את הדברים ביחד. צוותים שהם מעורבבים, CI/CD ואוטומציה, כל הדברים האלה הם חלק מאוד מאוד חשוב מהתהליכים האלה, גם עליהם נדבר בהמשך. אז בואו נתחיל עם הראשון, ונדבר טיפה על architectural patterns, ואיך הארכיטקטורה משתנה בעולם הזה של אפליקציות מודרניות, באפליקציות שקשורות לנו. אז הדבר הראשון הוא הנושא של מעבר ממונוליטים למייקרו סרוויסס. אז דיברנו על זה לא מעט, אנחנו, אני חושב שבשלב הזה כבר מבינים את ההבדלים, יתרונות, חסרונות, כמובן יש את שניהם, ומעבר לסיטוט היפה הזה שיש פה בצד ימין של מייקרו סרוויס וכמה קווים קטנים, בעולם אמיתי זה בדרך כלל קצת יותר מורכב, גם זה לא ממש מורכב, אבל זה נותן תחושה קצת יותר טובה. יש לי סרוויסים שעושים כל מיני דברים, יש לי פה סרוויס שעושה חיפוש לחשבונות לקוח, ויש לי פה סרוויס שאחראי על שיפמנט, וסרוויס שאחראי על האינבנטורי, וסרוויס אחר, או יותר נכון קבוצה של סרוויסים, שאחראים על הסטור פרונט של האפליקציה שלי, ויש לי לקוחות שונים לסרוויסים השונים. אז מצד אחד יש לי את אותו קליינט, או מובייל קליינט, או אפילו IoT דיווייס, שניגשים למערכת שלי. לצורך העניין, ה-IoT device יכול להיות זה שאחראי על ה-inventory. כל פעם שיוצא מוצר או מורם מוצר ממדף, יש לי איזשהו חיישן שאומר, עכשיו חסר פה מוצר, וזה הולך דרך איזשהו API ומגיע בסופו של דבר ל-inventory שלי, ובסופו של דבר דרכו לתוך הדאטאביס. והמון המון קשרים כאלה בין חלקים שונים של המערכת, שכל אחד מהם מפעיל חלק אחר, ובסופו של דבר ניגש לאיזשהו סטורג', יכולים לראות פה, יש פה הפרדה גמורה למשל, בשכבת הדאטאבייסים. כל אחד מהמערכות האלה משתמש בדאטאבייס נפרד. ואם אני עכשיו מערכת השיפמנט, ואני צריך עכשיו לדעת האם יש לי משהו בתוך האינבנטורי, אני לא יכול לגשת ישירות לתוך האינבנטורי דאטאבייס. אני צריך לקרוא לאיזשהו API, במקרה הזה אפילו לא קיים, אז אולי אני צריך לפתח אותו, אבל לצורך העניין אני השיפמנט סיסטם, ואני צריך לדעת פרטים של הלקוח, לאיזה כתובת לשלוח. אני לא אגש לתוך ה-account DB ישירות, אני אגש לתוך סרוויס, בתוך ה-account services, אני אשאל אותו מה הכתובת למשלוח של לקוח X, ואותו סרוויס יחזיר לי את התשובה, וכל אחד מהעיגולים האלה, וכל אחד מהקשרים פה ביניהם, הם למעשה איזשהו gateway, איזשהו שער כניסה לתוך האפליקציה שלי, והשער הזה הוא API'ים, וה-API'ים היום הם אחד הדברים החשובים ביותר בעולם הזה של microservices, והם למעשה מאפשרים את החיבור בין הסרוויסים השונים. הם החוזה, דיברתי על זה קודם, API הוא למעשה חוזה. החוזה אומר מה אני כ-API מוכן לקבל, ומה אני הולך לתת בתמורה לאותו דאטה. לצורך העניין, אותו API שבודק כתובת למשלוח של לקוח, צריך לקבל מהמערכת, המערכת שקוראת לאותו API, את מספר הלקוח. וכמובן עוד דברים אחרים, אולי כשקשורים לסקיוריטי, קרדנשיוס ודברים כאלה. ברגע שקיבלתי את זה, אני לוקח את הדאטה הזה, אני מאבד אותו, אני שולח אותו לתוך איזשהו סרוויס. הסרוויס ייגש לדאטאבייס, ישלוף את המידע, יסדר אותו בצורה מוגדרת מראש, יכול להיות כל מיני סוגים של פורמטים, ויחזיר את זה בתור התשובה לאותה קריאת API, מה כתובת המשלוח של לקוח 11472. אין לי מושג מה המספר הזה, אבל יש כזה רקורד בתוך הדאטאבייס. וכל פעם שיבקשו מידע מאותו API, הוא תמיד יחזיר אותו באותה צורה. והוא תמיד ידרוש את אותם אינפוטים, או לפחות חלק מנדטורי וחלק שהם אופשנל, וברגע שהוא לא מקבל אותם, הוא יחזיר שגיאה. וזה חוזה, וזה חוזה שאתה לא יכול לשבור, ואתה חייב לשמור עליו עובד, גם אם אתה משנה עכשיו את הקוד מאחורי הקלעים. אם אני הקבוצה שאחראית עכשיו על אותו קוד, ששולף את הדאטה למשלוח מתוך הדאטאבייס, אני יכול לעשות בקוד הזה איזה שינויים שאני רוצה. אני יכול לשפר אותו כל הזמן, אני יכול להחליף שם libraries, אני יכול עכשיו לשנות את הסדר של הדברים שבו אני שולף דאטה מתוך הדאטאבייס שלי. בסופו של דבר, התשובה שלי צריכה להיות אותו דבר בדיוק, כמו שהייתה קודם. אז נותן לי הרבה מאוד גמישות מצד אחד, וכמובן restrictions מהצד השני. היום כדי לנהל API'ים ב-AWS, אחד הכלים שיש לנו נקרא Amazon API Gateway,
ו-API Gateway הוא למעשה מוצר שכל תפקידו בחיים הוא לנהל API. הוא יודע לנהל את ה-API מקצה לקצה, החל מההגדרה שלו, דרך קשינג, סקיוריטי, אפילו דיסטריביושן עולמי, אם צריך, אם יש לכם לקוחות בכל העולם שניגשים ל-API הזה, באמצעות שירות אחר שנקרא Amazon CloudFront, אפשר לעשות דיסטריביושן לאותו API לכל מקום שתרצו. והחיבור של ה-API יכול להיות לכל מיני סרוויסים בתוך AWS. אתם יכולים לחבר אותו למכונת EC2, אתם יכולים לחבר אותו לאחד מהסרוויסים שלנו שנותנים קונטיינרים, או ללמדה שזה סרוורלס, או אפילו לתרד פארטי access point אחר, למשל, למשוך נתונים מאיזשהו ספק שלכם שמאפשר לכם לשלוח דאטה, ובאמת אנחנו רואים הרבה מאוד שימוש ב-API האלה, והשימוש ב-API משנה גם בצורה מאוד מהותית את הדרך שבה אנשים בונים אפליקציות. ואם פעם כל פעולה של האפליקציה הייתה כתוצאה מפעולה של משתמש מאחורי הקלעים, היום אנחנו רואים הרבה מאוד אפליקציות שבנויות לפי הפאטרן שנקרא Event Driven Architecture. והרעיון הבסיסי ב-Event Driven Architecture זה שההתקדמות בתוך האפליקציה שלי נעשית בצורה של איבנטים. כלומר, קורה משהו באיזשהו מקום, הוא מפעיל משהו אחר, הדבר הזה מפעיל משהו אחר וכו' וכו', וככה נוצרת למעשה שרשרת שמאוד מתאימה לארכיטקטורה הזאת של מייקרו סרוויסס. תחשבו שאם יש לכם עכשיו פעולה של לקוח שנרשם לשירות שלכם. הפעולה הזאת של רישום הלקוח בדרך כלל מגלגלת אחרי הרבה מאוד פעולות משנה. איך היינו עושים את זה? פעם היה מגיע אותו דאטה לאיזשהו סרבר, הסרבר הזה היה לוקח את הדאטה, ושומר את זה בתוך הדאטאבייס של הלקוחות, ושומר את זה בתוך ה-CRM החיצוני, ושולח אימייל למנהל לקוח שיש לך עכשיו לקוח חדש שצריך לטפל בו, שולח גם אימייל תודה שנרשמת לו אותו לקוח, אולי גם מפיק לו איזשהו ואוצ'ר $50 חינם עבור הקנייה הראשונה, המון תהליכים שקורים. והלקוח למעשה היה מחכה שכל זה יסתיים, עד שהוא היה מקבל תודה שנרשמת. בהרבה מאוד מקרים זה היה יכול לעכב הרבה מאוד זמן. Event Driven Application אומר שאני לוקח עכשיו את הפעולה של הרישום, שם אותה איפשהו, באיזשהו תור, באיזשהו קיו עם האינפורמציה של הלקוח, ואומר ללקוח תודה רבה. הלקוח כבר שחררת. עכשיו מאחורי הקלעים מתחיל תהליך שהוא כתוצאה מאותו איבנט של רישום לקוח חדש. הדבר הזה יכול להיות טריגר לרשום לתוך הדאטאביס, וטריגר אחר במקביל או במדורג, ללכת עכשיו ולשלוח את המייל ללקוח או למנהל לקוח, או לכל דבר אחר, ואנחנו באמת רואים הרבה מאוד אפליקציות שעוברות לשיטה הזאת, מה שנקרא decoupling גמור בין הפעולה של הלקוח, הפעולה של מי שהניע את התהליך לבין כל מה שקורה מאחורי הקלעים. באמת יש לא מעט כלים היום על הפלטפורמה שלנו שמאפשרים לעשות את זה, אם זה כלים לקיואינג ומסג'ינג ופאב-סאב ועוד כל מיני דברים אחרים, ואיבנטים שאפשר להפעיל, ובאמת יש יותר ויותר פיתוח שהולך באמת על העולם הזה של מסג'ינג. אני שומר הודעה, מישהו אחר כבר יטפל בזה, פרוסס אחר, לא קשור אליי, לא תלוי בי, אני מתפנה לעשות דברים אחרים, אני כמייקרו סרוויס, וזאת ארכיטקטורה מאוד מאוד יעילה. עוד דבר שאנחנו רואים הרבה מאוד, זה בנייה של workflows. ממש הגדרה של תהליכים באמצעות כלים שיש לנו על הפלטפורמה, כמו למשל AWS Step Functions, שמאפשר לי להגדיר עכשיו תהליך. מאפשר לי להגדיר תהליך שיש לי נקודת כניסה ונקודת יציאה, נקודת כניסה לצורך העניין, אני אקח את הדוגמה הקודמת שלי, נקודת כניסה, יוזר נרשם לאתר, שלח דאטה לתוך הפרוסס הראשון שלי. ואז התוצאה של זה שנרשם פה דאטה, זה שלושה פרוססים שרצים במקביל לצורך העניין, שולחים מייל ללקוח, שולחים מייל למנהל לקוח, רושמים ב-CRM, ורק אחרי ששלושתם יסתיימו, זה נרשם בתוך הדאטאבייס הפנימי שלכם, ומודיע למערכת שלכם שהכל נרשם והכל תקין. הלקוח לא היה צריך לחכות עכשיו שכל זה יסתיים, הוא הספיק לו הדבר הזה, החזרת לנו תשובה, הכל בסדר, הוא המשיך הלאה, וזה מאפשר לי לעשות workflow'ים מאוד מאוד מתוחכמים, זה כמובן דוגמה מאוד מאוד פשוטה. שוב, מגוון הכלים שיש היום ב-AWS לעשות את זה, הוא מאוד מאוד גדול, Amazon API Gateway, הזכרתי אותו לניהול API, עם כל נושא של מסג'ינג, העברה של דאטה בין חלקים שונים של האפליקציה, וכמובן הנושא של אורקסטריישן, Step Function הוא כלי
שמאפשר לי לעשות אורכסטרציה ברמה מאוד גבוהה בין כל מיני חלקים של האפליקציה שלי. ובסופו של דבר, המטרה היא להגיע לאפליקציה שהיא לגמרי Cloud Native, או ארכיטקטורה שהיא לגמרי Cloud Native, שבנויה מחלקים כמה שיותר קטנים, ועם קשר כמה שיותר רופף בין אחד לשני. ככה שתוכלו לשמור על העצמאות כביכול של כל אחד ואחד מהחלקים של האפליקציה. לפני שאני עובר ל-Operational Model, שאלות. שתיקה כהודעה, זה... הבנתי את הרמז? אפשר לשאול? כן, כן, בטח. האם יש תהליך מקצה לקצה מתחילת ה-SCM, ה-Code Submitting, ה-Code Checking, ועד הבנייה של, של הקוברנטיס? כן. נדבר על זה עוד מעט כשנדבר על נושא של CI/CD. ולגבי הרפו שמנוהל, האם יש רפו מנוהל באמזון שמאפשר למפתחים לעשות אינטגרציה עם רפו בתוך הארגון? אז יש לנו גם רפוזיטורי לקוד, גם רפוזיטורי לקונטיינרים, והחל מלפני חודשיים גם רפוזיטורי לארטיפקטס, שכמובן אתה יכול להחליט האם הוא פרייבט, מה שקורה ברוב המקרים ב-AWS, או אם הוא פאבליק בחלקו או כולו או כל דבר אחר, ואז לשתף פנימי, לשתף חיצונית, כל דרך שאתה רוצה. מה רמת הלוגים שמקבלים ברמת הקונטיינרים? האם זה לוגים אינפורמטיביים של אפליקציה, או שיש איזשהו משהו שאני, שהקונטיינר בעצם נותן לנו לוגים יותר מפורטים? מה רמת הלוגים שהקונטיינר מפיק? אין לזה תשובה, אין לזה תשובה, זה תלוי בעיקר בך. אני אענה על זה בעצם, כמו שהיית עד היום רושם לוגים של האפליקציה בשרת רגיל או באפליקציה רגילה, ואתה רושם אותם באותה צורה לדוקר, בדוקר, כשהאפליקציה בתוך דוקר, הם נאספים על ידי EFK, שזה בעצם המקבילה ל-ELK, ואתה יכול לעשות דשבורדים וכל מה שצריך ממש באותן צורות שהיית רגיל עד היום. תודה. אוקיי, אז אני רוצה לעבור ולדבר על הצד השני, וזה הנושא של Operational Model. אני באמת מתפלא שעוד אף אחד לא שאל, כי זה בדרך כלל עולה הרבה לפני השקף הזה. זה נשמע מעולה, וזה נשמע מאוד מעניין, וזה נשמע מאוד גמיש, והרבה מאוד יתרונות, אבל זה נשמע מאוד מאוד מסובך. אני חושב שלפחות חלקכם תסכימו איתי, יש פה באמת אתגר של לנהל כל כך הרבה moving parts, כל כך הרבה תלויות, ובאמת בשביל זה צריך כלים שמתאימים לעשות את זה. ומצד אחד אנחנו מקבלים המון המון יתרונות ממעבר למייקרו סרוויסס, שדיברנו עליהם במשך השעה האחרונה. מהצד השני, זה מגדיל את האוברד שלי, התיאורטי לפחות, כי ברמה המעשית עם כלים שיש היום, זה לא המקרה, בלנהל את הסביבה הזאת, בלעשות אורקסטריישן, בלוודא שהיא עובדת כמו שצריך בין החלקים השונים. ובאמת יש לא מעט כלים, גם ב-AWS, גם כלי אופן סורס, כלים אחרים, שמאוד מאוד עוזרים בניהול האפליקציות האלה, בניהול הסביבות האלה. ואנחנו מנסים, חלק מהניסיון שלנו לפשט את העבודה עם מייקרו סרוויסס, על ידי זה שאנחנו מנסים לפשט את הצורה שבה אנחנו פועלים, את ה-Operational Model. ובגדול היום, אתם יכולים לראות על הגרף הזה למעלה, שיש לכם בחירה מאוד מאוד גדולה, בין המקום שהיינו בו לפני עשור של כמעט 100% on premises, הכל אני מריץ, הכל באחריות שלי, מקצה לקצה, ועד הצד הימני לגמרי שמסומן על ידי למדה,
שלמעשה אומר, אני מוותר לגמרי על התשתית. אני לא מתעסק עם תשתית, אני לא מנהל אותה, אני משתמש בה כסוג של שירות נוסף, מבלי להיות אחראי עליה בשום צורה, עם הרבה מאוד דברים באמצע. אני רוצה קצת להסביר את ההבדלים ולמה הגרף הזה כל כך חשוב. למעשה הגרף הזה הולך בין מקום שבו אתה מנהל יותר, עד המצב המקסימלי שאני מנהל הכל ב-on-premises, למשהו שאתה לא מנהל כמעט בכלל. יותר חופש, יותר אפשרות להתמקד בדברים אחרים. כשהמכונות היו אצלי בתוך הדאטה סנטר, אני ניהלתי את המכונות הפיזיות ואת ה-virtual machines ואת הדאטאבייסים מקצה לקצה ואת ה-storage ואת ה-messaging ואת כל האנליטיקס, אני הייתי אחראי על זה. אני הייתי צריך להתקין את זה ואני צריך לעשות את זה maintenance ואני צריך להפתח את זה ולדאוג לכל הדברים הפיזיים כמו רשת וחשמל ומיזוג. בקיצור, הרבה מאוד עבודה. ככל שנזזתי יותר ימינה, אני מעביר חלק מהאחריות למישהו אחר. עכשיו, אני חושב שמי שדיברתם לא מעט על קומפיוט, אז בואו נדבר רק על קומפיוט. רצתי מכונות וירטואליות בתוך הדאטה סנטר שלי, עשיתי הכל. לקחתי את המכונות הווירטואליות האלה, אימרתי אותן למכונות EC2 ב-AWS, העברתי חלק גדול מהניהול, בוודאי כל השכבה הפיזית של דאטה סנטר, חשמל, קירור, סוויץ'ים, ראוטרים, למישהו אחר. הורדתי מעצמי חלק מהעומס, אני עדיין מנהל את המכונה, אני עדיין מתקין אותה, אני עדיין דואג לפאצ'ים, אני מגדיר את הסקיוריטי שלה, את הסקיילינג שלה, המון המון דברים אחרים, אבל עדיין עושה הרבה פחות. הלכתי עוד צעד אחד ימינה, למשל לשירות שנקרא Elastic Beanstalk. Elastic Beanstalk מאפשר לקחת אפליקציה, סגורה, מוכנה, בצורה מסוימת, לזרוק אותה ל-AWS ולהגיד, תריץ לי אותה, את האפליקציה עצמה. מה שיקרה... מה שיקרה מאחורי הקלעים זה ש-AWS ירימו עבורכם את אותם שרתי EC2, יקנפגו, יגדירו אותם, ישימו אותם בתוך איזשהו קלאסטר, כדי להריץ את האפליקציה שלכם. הנה הורדנו עוד שכבה מהשכבת ניהול הזאת שהייתם צריכים להתעסק איתה. Fargate, שהולך עוד יותר ימינה, אומר, אני רוצה להריץ קונטיינרים על AWS, אבל אני לא רוצה להחזיק סביבת הרצה לקונטיינרים. Fargate אומר, תן לי את הקובץ דוקר שלך, את הקונטיינר עצמו, תגיד לי כמה ממנו אתה רוצה להריץ, באיזה סקדג'ואל, מה התלויות ביניהם, מה הגדרות רשת וכו', אני אריץ את זה עבורך, אתה לא צריך לעשות שום דבר. יש אגב בין EC2 לפארגט עוד כל מיני פתרונות, ולמדה אומר שתן לי רק את הקוד שלך, אפילו לא קונטיינר, ואני אריץ אותו עבורך מקצה לקצה, נדבר על זה בעוד כמה דקות. וזה חוזר על עצמו, הסיפור הזה של בין on-premise לקלאוד או לסרברלס קלאוד, להרבה מאוד דברים אחרים. יש פה דוגמאות לדאטאבייס ולסטורג' ואנליטיקס ועוד הרבה מאוד דברים אחרים. ספציפית, כשאני בא להריץ מייקרו סרוויסס ב-AWS, אני יכול לבחור כמה אני רוצה להשקיע בניהול הפלטפורמה. אגב, לא תמיד אתה יכול לבחור, לפעמים העולם, המצב, הלקוחות שלך, הרגולציה בוחרת עבורך, אבל עדיין יש לכם את כל האופציות. אז אני מתחיל מהשלב הראשון למטה, שבו אני מנהל הכל. יש לי מכונת EC2, אני אחראי על הכל חוץ מאשר ה-physical hardware, networking ו-facility, ואני יכול לעשות במה שאני רוצה. אני יכול להתקין עליה דוקר, אני יכול להתקין עליה קוברנטיס, אני יכול להתקין עליה סוורם, עמי, מה עוד נשאר בעולם הזה של container orchestration, חוץ מקוברנטיס וסוורם, ואתה תקלונו, סוורם כבר לא ממש... שחקן. אבל אני יכול להתקין עליה את... עכשיו קוברנטיס ו-EKS. בסדר, אני עוד רגע נגיע ל-AWS. אבל אני יכול להתקין עליה את סביבת ריצה של הקונטיינרים, לדאוג לפריסה שלה, לדאוג להוסיף מכונות, להוריד מכונות, כל מה שקשור לעולם הזה, שליטה מלאה, אבל עבודה קשה יחסית. עולים למעלה בסטק, לשירותי ניהול קונטיינרים, על AWS. יש לנו שני שירותים, אחד נקרא ECS שהוא פרופייטרי שלנו, אחד הוא EKS שהוא שירות הקוברנטיס המנוהל שלנו. מה שמאפשר לכם למעשה, לתת לנו לנהל עבורכם את קלאסטר הקונטיינר שלכם. אתם מגדירים את הקלאסטר, את הגודל שלו, ואנחנו נדאג שהקלאסטר הזה יעבוד בצורה האופטימלית בהתאם להגדרות שלכם. אנחנו נדאג להוסיף הוסטים, להוריד הוסטים, כל נושא של
אורקסטרציה, קונטרול פלן, מי מדבר עם מי, למי מותר לגשת, לאן, כל הדברים האלה, באמצעות שירות מנועל. עדיין השירות הזה ירוץ על מכונות EC2. אתם תצטרכו לדאוג לקלאסטר הזה, תצטרכו כמובן להגדיר אותו, ולוודא שהוא עובד. ואם אתם לא רוצים לעשות את זה, השכבה מעל זה נקראת פארגייט. ופארגייט הוא למעשה serverless containers. אתם לא מריצים יותר שרתים. אם תריצו פארגייט, אתם תיכנסו לחשבון שלכם ב-AWS ולא תראו מכונות EC2, בניגוד למצב של ECS ו-EKS, שממש רץ על מכונות EC2. בפארגייט אתם נותנים לי קונטיינר, אני מריץ אותו עבורכם. איך, כמה, למה, חלק מההגדרות של המערכת, ואני מכיר היום חברות שלמות, בלי אף שרת EC2. וכל הסביבה שלהם רצה על פארגייט, ופארגייט יעלה ויוריד קונטיינרים בהתאם לדרישה של היוזרים שלהם למשל, מה שנותן הרבה מאוד גמישות, מה שנותן הרבה מאוד כוח, בהרבה מאוד מקרים גם קוסט הרבה יותר טוב, ומאפשר לחברה להתרכז בדברים אחרים שהם בדרך כלל יותר חשובים לה וללקוחות שלה. השלב הגבוה ביותר בפירמידה הזאת של בין אני עושה לבד למישהו אחר עושה עבורי, הוא העולם הזה של serverless. לא יודע כמה יצלחם להזכיר ולהכיר את העולם הזה של serverless, אבל הרעיון הכללי של serverless כטכנולוגיה או של AWS Lambda, שזה האימפלמנטציה של הטכנולוגיה ב-AWS, הוא אתם כותבים קוד בצורה מסוימת, שוב, זה לא שונה בצורה מהותית מכל קוד רגיל, יש לנו תמיכה במגוון מאוד מאוד גדול של שפות. אתם נותנים את הקוד הזה לנו, אתם מגדירים תחת איזה תנאים הקוד הזה ירוץ, כלומר, מה יגרום לריצה שלו, ואנחנו נדאג להריץ את הקוד הזה עבורכם כל פעם שתצטרכו אותו, או כל פעם שהלקוח שלכם יצטרך לגשת לקוד הזה, באמצעות אותו טריגר שאתם הגדרתם. ולמעשה כשאנחנו מדברים על serverless, אתם לא מריצים infrastructure, אין לכם שרתים בכלל. יש לזה רק יתרונות, אחד החסרונות זה שאי אפשר לגשת לשרת ולתחקר אותו, לעשות עליו SSH ולראות מה קורה שם מאחורי הקלעים. אתם מקבלים סקיילינג שהוא אוטומטי לחלוטין, אתם לא צריכים להגיד לנו מראש כמה פעמים תרצו להריץ את הפונקציה הזאת בשנייה. הסקיילינג הזה מוגבל בצורה כזאת שלא תשרפו המון המון אינבוקציות שיש להם כמובן עלות כספית סתם, אבל אפשר תמיד להגדיל אותו עד לסקיילים מטורפים, אנחנו מדברים על מיליוני אינבוקציות בשנייה, בחלק מהמערכות שרצות עלינו, ולא צריך לעשות בשביל זה שום דבר, לא צריך להגדיר שום דבר, לא צריך לבוא באיזושהי דרישה מראש, זה שם, יהיה טראפיק, זה יעבוד, לא יהיה טראפיק, זה לא יעבוד, והתשלום הוא רק עבור ריצה. כמה זמן רץ הקוד שלכם, וכמה זיכרון ביקשתם שנקצה עבור כל ריצה. ואתם משלמים על serverless functions, לפי זמן ריצה ב-100 מיליסקנד. כלומר, הקוד שלי רץ 275 מיליסקנד, אני אשלם 300 מיליסקנד זמן ריצה, פר כמות הזיכרון שביקשתי עבור אותה פונקציה. והדבר האחרון, highly available ו-secure, כחלק מהבנייה של הפתרון הזה, גם הנושא של high availability, זה רץ על multiple availability zones, אתם אפילו לא שולטים על זה, אנחנו עושים את זה בצורה אוטומטית, security, מוטמע מאוד חזק, גם מי יכול להריץ את הפונקציה, לאן הפונקציה יכולה לגשת, איזה ריסורסים יכולה לקרוא, מה שמאוד מאוד עוזר לבנות אפליקציות שהן redundant וסקיור על גבי הפלטפורמה. בפועל זה נראה משהו כזה, קורה משהו איפשהו, יש איזשהו איבנט, איבנט אגב יכול להיות קריאת API, יכול להיות משהו שמגיע מה-IoT, יכול להיות קובץ חדש ששמרתם עכשיו בתוך storage, בתוך S3. כתוצאה מהאיבנט הזה, אנחנו ניקח את הקוד שלכם, שהגדרתם שהוא הטארגט של אותו איבנט, ונריץ אותו עבורכם. ביקשתם פעם אחת, ירוץ פעם אחת. ביקשתם 1,000 פעם בשנייה, ירוץ 1,000 פעם בשנייה, הסקייל יקרה אוטומטית, ובסופו של דבר התשלום שלכם יהיה רק עבור זמן הריצה של הפונקציה הזאת, מה שמחבר בצורה מאוד מאוד חזקה את השימוש שלכם ב... טכנולוגיה הזאת, והעלות בסופו של דבר. הרבה משתמשים, עלות יותר גבוהה, אין משתמשים, עלות אפס, אפשר לעשות פה דברים מאוד מעניינים. סטארט-אפים מן הסתם מתים על הטכנולוגיה הזאת, זה באמת מאפשר להם לחבר את העלות שלהם בצורה מאוד טובה לשלב שבו הם נמצאים, יש לקוחות, אין לקוחות, משלמים, לא משלמים, וזה יתרון מאוד מאוד גדול.
מה שאפשר לעשות היום עם סרברלס, באמת מגוון מאוד מאוד גדול של דברים, כמובן הדברים האלה השתנו, זו טכנולוגיה שקיימת ב-GA מ-2016, וכל הזמן מתווספים לדברים חדשים, אז החל מלקחת דאטה סטרימס, ולנתח אותם, ולשמור אותם בכל מיני מקומות, אם זה בדאטאבייס או בתוך S3, כל נושא של אינטגרציות, כמו למשל אלקסה, רגע אני אחבר אותה כי אתחיל לדבר פה עוד רגע, חביתי את האלקסה שלי, שאפשר לעשות חיבורים דרך פונקציות למדה עם כל מיני סקילים. API Gateway הוא חיבור מאוד מאוד חזק לכל נושא של serverless functions, קריאת API יכולה להפעיל לי איזשהו קוד ברקע, ואז אני יכול לחבר את האתר שלי לאותו API שמפעיל משהו מאחורי הקלעים, ואני לא צריך שרת. פתאום יש לי היום אתרים, אתרי אינטרנט שלמים, שהם serverless לחלוטין. אם תקשו לבלוג שלי, או אם תקשו לאתר שאני אפנה אתכם בסוף המצגת, ששם יש את המצגות מההרצאות השונות שלי, שני האתרים האלה הם serverless לחלוטין. אני לא מריץ אף שרת בשביל לארח אותם, הם כולם בנויים על S3, Lambda ו-API Gateway, וכל הדברים שם אוטומטיים, כולל הניהול שלהם מאחורי הקלעים, אנחנו רואים את זה אצל הרבה מאוד מהלקוחות שלנו, כמובן גם סרוויסים יכולים לגשת לאותו API Gateway, יש לנו את כל העולם של IoT שמתפתח בצורה מאוד מאוד חזקה, ולמדה בדרך כלל מתחברת אליו בצורה מאוד טובה, כלומר לקחת דאטה מתוך IoT, להבין אותו, לעשות איתו משהו, להחזיר תשובה חזרה לדיווייס, בהרבה מאוד מקרים מה שיש שם זה serverless, ולמדה מאחורי הקלעים. כמובן, אתם יכולים גם להריץ למדות בצורה של סקג'ואלר, ולכן אני רואה בהרבה מאוד מקומות, קולגות שלי, חברים שלי, שניהלו מערכות בעזרת כל מיני סקריפטים, ובשים, ועוד כל מיני המצאות אחרות במהלך השנים, עוברים ללמדה בתור מנהל המערכת שלהם. כל מיני פעולות maintenance, כל למשל למחוק לוגים ישנים, לעשות compression לדאטאבייס וכל מיני דברים אחרים, במקום להחזיק מכונה שמריצה סקריפטים פעם ביום, הם פשוט מרימים למדה פעם ביום שעושה להם את העבודה הזאת, יורדת ובזה נגמר הסיפור, התשלום על זה הוא פרקשנים של סנטים פר כל ריצה כזאת, כמובן יותר זול גם מהשרת הכי זול שאפשר להריץ היום על גבי AWS, כמובן הרבה מאוד דברים, API, Alexa, IoT, Microservices, DevOps, הכל מתחבר פה לסיפור הזה של serverless, ואנחנו באמת רואים אותו מגיע ליותר ויותר לקוחות, ומעורר שם באמת הרבה מאוד עניין. אני עובר לחלק האחרון, אז אני רוצה להוסיף פה רק דקה אחת, שבעצם שהחבר'ה ישימו לב, ש-AWS בעצם חותכת למעשה ברווחים של עצמה, כשהיא מביאה פתרון כזה, שאומר, במקום שרת, קח איזה יחידת קוד שרצה, תשלם עליה רק מתי שהיא רצה, אנחנו יכולים לתת לך כמה משאבים שאתה רוצה בשביל שהיא תרוץ, כלומר, אתה תשלם פר ריצה, וזה מיותר לציין, הרבה יותר נוח להחזיק דבר כזה, מאשר לתחזק שרת, מערכת, אנג'יין וכו'. חשיבה שהיא לגמרי לא ישראלית, כן? כי אתה אומר, רגע, למה? יש לכם מודל רווח נהדר, עזוב, מה אתה מוסיף פה את הלמדה? תן להם לקחת השרתים, תן להם להרים דוקרים, שישלמו הרבה, ו-AWS עושה בדיוק ההפך. יש לזה סיבות מאוד מאוד טובות, מתוך הבנה שלקוח שיש לו מערכת שיותר קלה לתפעול, ולקוח שיכול להקדיש יותר זמן לחדשנות, לפתח דברים חדשים, סיכויי ההצלחה שלו בסופו של דבר יותר גדולים, וההצלחה שלו היא בסופו של דבר גם הצלחה שלנו. אנחנו באמת משתדלים להסתכל על טובת הלקוח, ולאו דווקא על שורת הרווח ברבעון הקרוב. זה נכון לכל דבר ב-AWS, וזה נכון ספציפית לדוגמה שאתה נתת. בסופו של דבר ברור לנו שלקוח שיוכל עכשיו לקחת את העשרות מכונות EC2 שלו, שחייבים להגיד את האמת, גם אם תבדקו את עצמכם במערכות שלכם, ברוב המקרים הניצולת של מערכות מחשוב היא הרבה הרבה יותר נמוכה מ-50%, והתשלום הוא תמיד 100%, ואם הוא יעביר אותם לטכנולוגיות מתקדמות יותר, קונטיינרים מנועלים, פארגייט, למדה, יתפנה לו הרבה מאוד זמן ללכת ולשפר מערכות אחרות, ללכת ולהביא value נוסף ללקוחות שלו, ואנחנו מבינים בסופו של דבר שהוא יהיה לקוח בשאיפה, שיהיה לקוח
גדול יותר, וגם הצד העסקי בשלב כזה או אחר יתאזן, וזאת צורת החשיבה שלנו, וכן, אני יודע שהיא לא מאפיינת הרבה מאוד ארגונים אחרים, אבל זה משהו שאנחנו מאוד מאוד מאמינים בו. שוב, גם אולי להדגיש שבעצם בלמדה ניתן להשתמש בכמעט כל שפות הפיתוח הסטנדרטיות שכבר אתם משתמשים בהן בארגון, זאת אומרת שלמעשה לא מביאים פה איזה פתרון שצורך או דורש שינוי מהותי שיגרום לך עכשיו לך תפתח משהו מחדש, אלא נהפוך הוא. רק קפסולציה יותר קטנה של ה-API'ים שלך, ותריץ אותם על למדה, והצלחה רבה. אני אישית מעריץ מאוד מאוד גדול של הטכנולוגיה הזאת, ואם יש איזושהי שפה שמשום מה לא נתמכת out of the box, והיא יודעת לרוץ על לינוקס, אז יש להם גם דרך להביא אותה, מה שנקרא custom runtime, לתוך הסביבה של למדה, ככה שהאפשרויות פה הן כמעט בלתי מוגבלות. טוב, בואו נעבור לנושא האחרון שלנו, שנוכל להשאיר עוד טיפה זמן לשאלות בסוף. אז אני רוצה לדבר על הנושא של delivery of software, ואיך אנחנו היום עושים shipment לתוכנה בסקייל מאוד מאוד גבוה, ואני רוצה להתחיל דווקא עם הדוגמה של אמזון. איך אנחנו באמזון עושים DevOps, או הגרסה שלנו לדאב-אופס? אז קודם כל, קטן. סרוויסים קטנים, צוותים קטנים, עצמאות מאוד מאוד גדולה, והדבר הזה מתאפשר על ידי זה שאנחנו קודם כל מאוד מאמינים באוטומציה. אוטומציה מלאה כמה שיותר גדולה בכמה שיותר דברים, ואוטומציה חוסכת זמן, היא חוסכת טעויות אנוש, וככל שיש לך יותר כלים אוטומטיים, ככה אתה יכול לנוע יותר מהר עם פחות טעויות. ואחד האתגרים שהיו לפני הרבה מאוד שנים, זה שהרבה מאוד מהתהליכים היו ידניים, וכשהיית מתחיל לעשות דברים מהר, היית מתחיל לשכוח דברים, אם זה בכוונה, אם זה בטעות. הגורם האנושי היה חלק מאוד מאוד חשוב, אני קורא לזה the Dima effect, היו לי פשוט שלושה אנשי צוות שקוראו להם דימה באותו זמן, אז תמיד יש מישהו שאחראי על משהו אחד, והוא לא נמצא בדיוק, הוא נמצא בחופש, ואז אתה לא יכול לעשות את זה, וברגע שאתה עובר לאוטומציה, ואתה כבר לא תלוי בבן אדם, בידע ספציפי שלו, אתה יכול לנוע הרבה הרבה יותר מהר, עם הרבה פחות טעויות. סטנדרטיזציה מאוד גדולה בכל הכלים, אנחנו משתדלים מאוד, כולל צוותים ספציפיים בתוך אמזון, שהתפקיד שלהם הוא לפתח כלים עבור צוותים אחרים. אם פעם בתחילת ימי המייקרו סרוויס... דודו, זה אליי, כי אני לא מבין מה אתה אומר, או שזה היה משהו ברקע. יש לנו צוותים בתוך אמזון שמפתחים כלים עבור צוותים אחרים. התחלתי לתת את הדוגמה של פעם, כשהתחלנו לעשות מייקרו סרוויסס, כל צוות היה צריך לכתוב את הכלים שלו עבור לוגינג של המערכת שלו. אז הבינו שכל צוות מסיים להמציא את הגלגל מחדש, אז לקחו את התורה שנלמדה בכמה צוותים, הפכו אותה לכלי לוגינג מרכזי, שמשמש את כולם, וצוות שמפתח את הכלי הזה ומוסיף לו פיצ'רים כל הזמן, וזה נכון להרבה מאוד דברים אחרים, לדיפלוימנט של סביבות, לכלים, חלקם אגב הופכים להיות בסופו של דבר לסרוויסים של AWS, מה שמאוד מאוד נחמד, אחרי שבדקנו אותם כמה שנים טובות בתוך אמזון וראינו את הvalue, אנחנו הופכים את זה לסרוויס. הנושא של belt and suspenders הוא מאוד מאוד חשוב. אנחנו נותנים חופש מאוד מאוד גדול לצוותים שלנו, חשוב שהחופש הזה יהיה בגבולות מאוד מאוד מוגדרים, וזה מה שאנחנו קוראים לו belt and suspenders. הרעיון של governance וטמפלייטס מאוד מאוד עוזר לצוותים שלנו להבין איפה הגבולות שלהם, וטמפלייטים פותרים להם הרבה מאוד שאלות, האם אני עושה משהו בצורה X או בצורה Y. שוב, מקטין את כמות הטעויות ומאפשר להם להתמקד בדברים החשובים. טמפלט יכול להיות טמפלט של קוד, וטמפלט יכול להיות של סביבת עבודה, וזה מביא אותי לנושא האחרון של Infrastructure as Code. פעם היינו מקימים סביבה בצורה ידנית או סמי-ידנית, והרבה מאוד דברים מתועדים ולא מתועדים, ולכן לי בקריירה הארוכה שלי בעולם ה-IT, נדיר היה שהיו לי שתי מכונות שנראו אותו דבר בדיוק. כי תמיד הייתה איזושהי מכונה שמישהו התחבר עליה ב-SSH והתקין עליה איזשהו פקאג' והוא בכלל לא קשור לשום דבר, אבל הוא זה שהפיל לי את המערכת באמצע הלילה. וכשאנחנו עוברים לטפל בתשתית שלנו, באותה צורה שבה אנחנו מפתחים קוד, פתאום חלק גדול מהבעיות האלה נעלמות. הרעיון הבסיסי של Infrastructure as Code אומר, אני מגדיר את התשתית שלי בקוד. ויש לנו היום כמה וכמה טכנולוגיות לעשות את זה. נזכיר אותם עוד דקה או שתיים.
והרעיון הוא שברגע שאני מגדיר את התשתית שלי כקוד ומנהל אותו כקוד, כולל גרסאות ורולבקים והיסטוריה מלאה, כל פעם שאני ארצה לפרוס תשתית באמצעות אותו קוד, תיפרס לי אותה תשתית בדיוק. וככה אני יכול להבטיח שהסביבה שלי בדיבלופמנט, הסביבה שלי בטסטינג, והסביבה שלי בפרודקשן, היא אותה סביבה בדיוק אחד לאחד, וזה נושא מאוד מאוד חשוב, שמאוד עוזר לנו לעשות קוד דליברי כל פעם באותה רמה של איכות ובאותה רמה של דיוק. ובאמת העולם הזה של CI/CD, Continuous Integration ו-Continuous Deployment, הוא עולם שלם של כלים, ושאלתי פה קודם מה יש ל-AWS, אז זה מגוון הכלים שיש היום ל-AWS בעולם הזה של קוד דיפלוימנט, מאפשר לי באמת לגעת בכל אחד מהשלבים של התהליך, החל מסורס, AWS קוד קומיט הוא המקביל שלנו לגיט, כמובן פרטי ומאובטח, שאתם יכולים לשמור בו את הסורסים שלכם, אגב, אין שום בעיה גם להתחבר לקוד ריפוזיטוריז אחרים, נותן פה את הדוגמאות של AWS, אבל אתם יכולים לקחת את הסורס שלכם מגיטאב, מגיטלאב, ומאוד כמה פתרונות. הנושא של בילד הוא נושא מאוד מאוד חשוב, המכונה הכי חזקה שהייתה לי תמיד בתוך ה-Development Environment שלי, תמיד הייתה מכונת הבילד. היא הייתה מכונה שעלתה הכי הרבה כסף, היה לה הכי הרבה זיכרון, הכי הרבה מעבדים, והיא עבדה הכי מעט. עשתה בילד אולי פעם ביום, אולי פעמיים ביום, ורוב הזמן לא עשתה שום דבר. על ידי זה שלוקחים את סביבת הבילד, מעבירים אותה לשירותי ענן, עם שירות כמו למשל AWS Code Build, אתם מקבלים מכונת בילד חדשה כל פעם שאתם צריכים לעשות בילד. והיא תעלה, תבנה, תרד, תעלה ותשלמו רק על התהליך עצמו, וכמובן משהו שיכול מאוד מאוד להאיץ את תהליך הבנייה שלכם, תהליכי בנייה הם בדרך כלל מאוד מאוד ריסורס אינטנסיב, ומכונת בילד שאתם יכולים להשתולל איתה מבחינת capacity, זה תמיד משהו שמאוד מאוד עוזר ומקצר את התהליך של, של הבילד שלכם. כמובן טסטים, באמצעות קוד בילד ובאמצעות third party tools, אפשר לעשות פלאגין להרבה מאוד, להרבה מאוד כלים, ובסופו של דבר, הדיפלוימנט עצמו. AWS Code Deploy הוא הכלי שמאפשר לעשות דיפלוימנט של האפליקציה שלכם. אגב, הוא מאפשר לעשות דיפלוימנט לא רק לתוך הענן, אתם יכולים להתקין agent, גם אצלכם על המכונות שלכם on-premises, וקוד דיפלוי ידע לעשות דיפלוימנט של התהליך הזה אליכם לתוך הארגון או לכל מקום אחר שתרצו, אם זה לדיאר שלכם, לסקנדרי לוקיישן או לכל דבר אחר, וכל זה מנוהל על ידי מוצר שנקרא קוד פייפליין, שהוא למעשה אורקסטרייטור. הוא קובע איך ייראו השלבים, מה יהיה הטרנזישן ביניהם, האם המעבר בין סורס לבילד הוא אוטומטי או לא. זאת אומרת, על כל קומיט של יוזר, האם אני מתחיל תהליך של בילד. האם המעבר בין טסט מוצלח או לא מוצלח לדיפלוימנט הוא אוטומטי או דורש התערבות. כל הדברים האלה מנוהלים על ידי קוד פייפליין. המון דברים שלצערי לא נספיק להיכנס אליהם, אבל דברים מאוד מתוחכמים בעולם הזה של דיפלוימנט. קאנרי דיפלוימנט שמאפשר לי לעשות דיפלוימנט רק לחלק מאוד קטן מהשרתים שלי לתקופת זמן מוגבלת, לבדוק שאין שם בעיות ורק אחרי זה לעשות דיפלוימנט לכל השאר. linear deployment, שמאפשר לי לעשות deployment ל-X אחוזים כל Y דקות, כל עוד אין לי בעיות. אז אני עושה 10% ל-10 דקות, רואה שאין בעיות, מוסיף עוד 10%, מוסיף עוד 10%, עוד 10%, עוד 10%, אם איפשהו בדרך יש תקלה, rollback מלא לגרסה הקודמת בצורה אוטומטית, וככה אני מונע תקלות בפרודקשן בצורה מאוד מאוד מתקדמת. כמובן, monitoring, שירותים כמו CloudWatch, ו-X-Ray. הנושא הזה של CI/CD יש לו חשיבות מאוד מאוד גדולה. אנחנו רואים את זה אצל הרבה מאוד לקוחות. חשוב אבל לזכור שזו טכנולוגיה שעדיין לא מוטמעת בהמון מקומות. אם אתם חושבים שאתם היחידים בעולם שעוד לא התמיעו CI/CD במקרה ולא התמעתם, אז תדעו שאתם נמצאים במקום בסדר לחלוטין. בינתיים אנחנו מדברים על פחות מ-20% מצוותי operations שמדווחים על זה שהם התמיעו CI/CD מלא, פייפליין מלא לכל תהליך הדיבלופמנט שלהם. הרבה מאוד גופים, ארגונים, צוותים נמצאים איפשהו בתהליך, אז זה חלקי או רק לחלק מהפרויקטים, אבל עדיין זה משהו שנמצא באיזשהו תהליך של בנייה ברחבי העולם. אלה שכן עשו את זה מדווחים על זה שכמות הטעויות שלהם ירדה פי 5, וזה נתון מדהים, והם מדברים על זה שיש להם הרבה יותר זמן פנוי לטפל בדברים אחרים, כשהתהליך הזה של continuous delivery
נעשה בצורה אוטומטית או כמעט אוטומטית מקצה לקצה. הזכרתי קודם, אני אגיד איזה מילה אחת על הנושא הזה של Infrastructure as Code, אז יש לנו היום כמה כלים, אחד הכלים האחרונים שלנו בעולם הזה נקרא CDK, Cloud Development Kit, מאפשר היום למפתחים לכתוב את התשתית שלהם בדיוק כמו שהם כותבים כל קוד אחר. הוא תומך במגוון שפות ככה שהמפתח לא צריך עכשיו ללמוד משהו חדש, איזשהו טמפלייט. הטכנולוגיה הקודמת שלנו, CloudFormation, דרשה מאנשים לכתוב קבצי קונפיגורציה מורכבים, ארוכים, מסובכים, שגם לא תמיד היו קריאים. CDK מאפשר לעשות את זה בצורה הרבה יותר קריאה, הרבה יותר אינטואיטיבית למפתחים, ובסופו של דבר מפיק CloudFormation, אבל זה כבר פחות מעניין את הלקוח בצד השני, וזה משהו שאנחנו הוצאנו לפני משהו כמו שנה וחצי, ותופס המון המון תאוצה בכל העולם הזה של Infrastructure as Code. אז אתה יכול להגיד מה ההבדל בינו לבין הטראפורם? כלומר, מעבר לזה שהוא tightly coupled איתכם, וכנראה שעובד אצלכם יותר טוב, אבל עוד משהו מעבר? תראה, טראפורם, מי שמכיר, מי שלא מכיר, הוא כלי אורקסטריישן לא של AWS, עובד גם על AWS, אחד היתרונות הכי גדולים של טראפורם, והרבה לקוחות הולכים אליו בגלל הסיבה הזאת, זה שהוא מולטי פלטפורם, כלומר הוא יכול לעשות דיפלוימנט לא רק ל-AWS, הכלים שלנו, גם CDK, גם CloudFormation, מיועדים ל-AWS בלבד, ויועדים להרים ריסורסים של AWS בלבד, וטראפורם יש לו את היתרון הזה. ההבדל הוא, יש הבדל מאוד גדול בצורת עבודה, טראפורם יותר דומה ל-CloudFormation מאשר ל-CDK, אתה לא ממש כותב שם קוד, אתה בונה טמפלייטים יותר, ולא ממש מקודד, ויש הרבה יתרונות לקודד, אתה יכול לבנות קומפוננטות שהן reusable, אתה יכול לעשות sharing של קומפוננטות בין כל מיני ארגונים, הורשה ועוד הרבה מאוד פיצ'רים. הכלים של AWS בדרך כלל נמצאים דור או שניים, תלוי בדיוק בכלי הספציפי, לפני כלים חיצוניים כמו טראפורם, אז פיצ'רים חדשים שיוצאים ל-AWS יוצאים כמעט תמיד בו זמנית ל-CDK, ל-CloudFormation בטוח, טראפורם לוקח להם לפעמים כמה שבועות, לפעמים כמה חודשים, עד שהם קאצ'ינג אפ, אבל שוב, אנחנו מודדים כל הכוח לבחור את הכלי שהכי מתאים לו מבחינת השימוש. שאלה, כן. איפה הכלים שעכשיו דיברת איתם מול OpenShift? תשמע, OpenShift היא פלטפורמה ל... הרצת אפליקציות בכל מיני דרכים, תומך בקונטיינרים, תומך בכל מיני פרופייטרי מודולים שלהם. אני לא כל כך יודע איך להשוות ביניהם, אני אגיד לך את האמת. זה OpenShift, כמות הסרוויסים, היכולות שלו מוגבלים בעיקר, לא רק, אבל בעיקר, לעולם של אינפרסטרקצ'ר. ב-AWS אתה מדבר על שירותים, על מעל 175 שירותים שונים שנעים מ-Infrastructure, דרך Security, Networking, Development Tools, CICD, DevOps, AI, Machine Learning, והרשימה לא נגמרת, אז קצת קשה לי לעשות השוואה הזאת, האמת. כי היום OpenShift גם מציע לך את כל הפייפליין של CICD ו-Checkup Code וכו' וכו', אז איך אמזון כאילו... איך אמזון מסתדרת עם שני הכלים האלה שמציעה אותם פלטפורם הזה סרוויס? בועז, תן לי לענות על זה, בועז. אני חושב שאופנשיפט היא יותר ממוקדת בקוברנטיס, מיקוד מאוד מאוד מדויק דווקא שם, היא נותנת עוד כל מיני יכולות מסביב, אבל צריך לדעת איך לעשות אותם, יש הרבה עבודה מסביב לזה, זה לא plug and play, כן? אתה צריך לעשות שם הרבה דברים, להקים פרויקטים, להקים סרוויסים, להקים את ה-code to image, source to image וכו' וכו'. זה פלטפורמה רחבה, אבל היא לא נוגעת בכל צרכי ה-IT שלך, היא נוגעת בעיקר בהרצה של אפליקציות על קוברנטיס. אמזון אומרת לך, בכלל אני מביאה לך מהמצב של הדאטה סנטר דבר ראשון, שבזה OpenShift לא נוגעת לחלוטין, מקונפיגורציה של השרתים שהם מגיעים לך כבר עם טמפלייטים, סיד, הכל מוכן, ועד הנקודה שגם הם מריצים בעצם קוברנטיס איזה סרוויס, כלומר, כאילו הם התקינו לך את ה-OpenShift כבר אוטומטית, כשאתה מריץ את זה על EKS, ואפילו יותר מזה, כשזה מערבים את פארגט בתוך החגיגה.
אז בעצם פארגט זה פאס או סאס? זה הכי קרוב לפאס, אבל שוב, בפאס אנחנו מדברים על דברים שקשורים לקחת עכשיו ולהריץ אפליקציה, ובדרך כלל אפליקציה היא מגוון של חלקים. בפארגט אנחנו מריצים עבורך את הקונטיינר. אתה בסופו של דבר יכול לתת לי קונטיינר שהוא כל החלקים של האפליקציה, אנחנו נוריד לך אותו בפארגט, אבל אנחנו לא נעשה לך את החיבור ביניהם, אנחנו לא נעשה לך את האורכסטרציה ביניהם. אז שוב, אם לפני 5 שנים הקווים בין Infrastructure as a Service, Platform as a Service, היו מאוד מאוד ברורים, היום הם מאוד מאוד מטושטשים, וקצת קשה לי עם הגדרה חד משמעית של שניהם. סאס זה סיפור אחר לגמרי, אני שם אותו בצד, זה הרבה יותר ברור. אינפרסטרקצ'ר, פלטפורם, הדברים מאוד מאוד התשתשו. למדה מזכיר מאוד כל מיני פלטפורמות פאס מלפני כמה שנים, אבל שמאחוריהם היו בסופו של דבר שרתים, והם היו מעטפת מאוד מאוד יפה ומאוד נוחה בזמנו, לקחת אפליקציה לעשות לדיפלוימנט, אבל בסופו של דבר הריצו תשתית של שרתים, ושילמת על השרתים, ופה אתה לוקח את אותו רעיון, הנה האפליקציה שלי, תריץ אותה עבורי, אבל מאחורי הקלעים באמת אין שום דבר. עוד שאלה קטנה, פארגייט הוא לגבי ארגונים שהם קומפליינס, הוא יכול לעבוד בסביבת אייסולייט? מה הכוונה אייסולייט? VPN? זאת אומרת, סביבה פרטית? בתוך ה-VPC הפרטי, הכל בצורה פרטית, רק בצורת פאס. כן. או סאס, whatever. ולגבי קומפליינס ספציפי, אני אף פעם לא זוכר מה... איזה סרוויס הוא קומפליינט לאיזה דרישה, אבל יש מידע מלא אצלנו באתר. תודה. אבי, כמה הארדסטופ שלנו הוא הארדסטופ, או שאני יכול לגלוש 5 דקות? קיבלת 5 דקות. אוקיי. אז אני אעשה את החלק האחרון קצת מהר, כי אני באמת רוצה לתת לכם עוד הזדמנות לשאול עוד שאלה או שתיים. אז כחלק מהסיפור הזה של הסביבה שלי ושל סופטוור דליברי ואיך אני עוקב אחרי הדברים, מוניטורינג הוא בהחלט אתגר מאוד מאוד גדול. אם באפליקציה מונוליטית הייתה אפליקציה אחת שהייתה עושה הכל, UI, Data Access, Business Logic, כל מקום אחד. היה לי נורא נורא קל להשתמש באיזשהו כלי מוניטורינג אחד, לזרוק הכל לשם, לראות הכל באותו מקום. יש לזה המון המון יתרונות, לפעמים קצת קשה היה למצוא מחט בערימת שחת בדברים האלה. שכללתי מאוד את יכולות הגרפ והטייל שלי באותם זמנים, אבל עם מייקרו סרוויסס יש אתגר בפני עצמו של לעשות מוניטורינג. ובדרך כלל, מכיוון שהסרוויסים שלי הם distributed, כל אחד מהם עושה סוג של מוניטורינג לעצמו. ביי. ביי. ואני צריך כלים שבאמת יעזרו לי לעשות את הדברים האלה. יש לנו מגוון של פתרונות ב-AWS, חשוב גם להגיד שיש הרבה מאוד פרטנרים שלנו שאנחנו עובדים איתם צמוד מאוד לעולם הזה של לוגים, אגריגציה, מוניטורינג. אז בתוך AWS יש את Amazon CloudWatch ויש את AWS X-Ray, שיודע ממש לעקוב אחרי סרוויסים וגישה שלהם לשירותים שונים ב-AWS, troubleshooting, root cause analysis, tracing מלאים וכולי, כולל אפשרות לעשות injection לדאטה לתוך X-Ray מתוך האפליקציה שלי. כלי קצת שלישי, אז שווה להזכיר, יש לא מעט פרטנרים שלנו, אם זה Splunk, Splunk, Datadog, חבר'ה ישראלים כמו Logs.io, Epsagon, Lumigo, ועוד ועוד, שבאמת נותנים פתרונות מצוינים לעולם הזה של איך עושים לוגים לאפליקציות שהן מאוד מאוד distributed, ולפעמים קשה לראות את התמונה המלאה, וזאת בדיוק המטרה של הכלים האלה. קצת דוגמאות מהעולם איך פיתוח מודרני, איך מעבר לפיתוח מודרני, שינה כל מיני דברים אצל כמה מהלקוחות שלנו, אז אני לא אכנס פה לכל הדוגמאות, אבל ניקח למשל את פינרא. פינרא הוא ארגון פיננסי
שמה שהוא עושה הוא מנתח טרנזקציות בבורסות בעולם, גם נסדק ועוד כל מיני בורסות אמריקאיות, והם גדלים עכשיו בקצב מטורף, יוצאים גם לבורסות אחרות, והמטרה שלו זה לחפש שם כל מיני אנומליות ופרוד, זה שירות של שהבורסה קונה כדי לוודא באמת שהעסקאות, כולם עסקאות ולידיות, והם עשו מעבר מאוד מאוד מרשים מטכנולוגיה שרצה על סרברים ל-100% סרברלס באמצעות למדה, והם מספרים כמה דברים מאוד מאוד מעניינים בעולם הזה של המעבר. אז קודם כל, פרוססינג טיים השתפר מאוד ב-67% מבחינת הזמן שלוקח להם לאבד טרנזקציה, על ידי זה שהם הצליחו לדייק בצורה מאוד מאוד גדולה, גם בקוד שלהם וגם בריסורסים שמקצים לפונקציה, כל פעם שהם בודקים טרנזקציה חדשה. דבר שני, יש להם ירידה מאוד משמעותית בעלויות, 50% פחות עלויות מאשר הפתרון הקודם שלהם. עוד דבר אחד שלא מצוין פה, ואני מכיר אותו כי שמעתי את הסיפור הזה ממקור ראשון, זה שחלק גדול מהעבודה שלהם במהלך היום הייתה עבודה של לוודא במערכת הקודמת, שהסקייל שלהם מתאים בצורה אופטימלית למה שקורה כרגע בשוק. וכן, יש מערכות שעושות אוטו-סקיילינג, והן עושות את זה בצורה מאוד מאוד טובה, אבל הן עובדות בדרך כלל שהתנועות הן אחידות וצפויות, ותמיד יש כל מיני פיקים, וזה לא קורה רק בקריסות או בריצות מאוד מאוד גדולות, יש כל מיני פיקים מכל מיני סיבות במהלך היום, והיה להם צוות שלם דדיקטד לכל העולם הזה של סקיילינג, ובמעבר ללמדה הדבר הזה נעלם למעשה לחלוטין, ונתן להם value מאוד מאוד גדול. עוד דוגמה אחת אחרונה שנעשה להיום, Capital One, לקוח מאוד גדול שלנו מעולם הבנקאות, הם משתמשים בהרבה מאוד סרוויסים של AWS, ואחד הדברים שהם עשו זה באמת לעבור לפייפליין אוטומטי לגמרי של CICD, כן, נדבר אתכם על בנק, ואנחנו מדברים פה על תהליכים של הוצאת אפליקציות חדשות, וכל הנושא של הבנייה שלהם, שימוש כמובן ביכולות של DevOps, שהם הצליחו לצמצם במספר בלתי נתפס של 99% מהזמן שהיה לוקח להם קודם, פשוט בנו פייפלינים אוטומטיים מאוד מאוד מורכבים, מאוד מתוחכמים, שימוש בכלים חיצוניים כמו למשל ג'נקינס כחלק מהפייפליין, אז חלק מהדברים קורים ב-AWS, חלק מהדברים קורים בג'נקינס, כבר הייתה להם תשתית והרבה מאוד ידע, שהם רצו להמשיך לנצל אותו, ובאמת עושים בזה שימוש מאוד מאוד מתקדם, אז כדאי להכיר את הדוגמה הזאת, כמובן יש עוד המון המון דוגמאות נוספות גם בעמוד הזה, גם באתר שלנו, שכמובן כדאי להכיר. אז זהו, לסיכום, אלה עקרונות של פיתוח מודרני, זה מה שאנחנו רואים אצל הלקוחות שלנו, זה מה שאנחנו מראים ללקוחות שנכנסים לתהליך הזה, בין אם זה אפליקציה חדשה שאתם עומדים לפתח, בין אם זה מיגרציה של משהו קיים, בהחלט כדאי להכיר את הדברים האלה וכדאי לקחת אותם בחשבון. נתתי פה כמה לינקים לקצת getting started, גם לעולם של קונטיינרים, בעולם של דוקומנטציה, גם של ECS, EKS וכמובן למדה, כמה בלוג פוסטים מעניינים, או יותר נכון קטגוריות של הבלוג שלנו, שכדאי להכיר, ומאוד ממליץ לכם להשתמש בריסורסים האלה. יש פה וורקשופים שאתם יכולים לעשות בעצמכם, כלומר, הם self-paced ומוסברות בצורה מאוד מאוד טובה, שאם אתם רוצים להיכנס לעולם הזה של ECS או EKS או serverless, אני ממליץ לכם להכיר את הדברים האלה. אני כמובן משתף את המצגת הזאת מיד אחרי ההרצאה, את הולכת לאתר פה מצד ימין, slides.boaz.cloud, יכולים גם לסרוק את ה-QR קוד הזה, לפתוח אותו בינתיים באיזשהו טאב או באיזשהו בראוזר שלכם, כדי שתזכרו. אני אעלה לשם את המצגת עוד כמה דקות, וכמובן מוזמנים ליצור איתי קשר, מוזמנים להירשם לערוץ הטלגרם, וכמה זמן שתיתן לי לשאלות. האם תהיה איזושהי הדגמה? לא היום. באופן עקרוני, הדגמה לגבי קונטיינרים תהיה שבוע הבא. וגם לגבי כתיבת בעצם infrastructure as a code בטראפורם, גם בשבוע הבא.
אפשר לראות אולי איזה דוגמה קצרה של קונטיינר? של כתיבה בקונטיינר, הפעלה בקונטיינר? שבוע הבא. תודה. שבוע הבא זה מפגש אחרון? כן. אוקיי, עוד שאלות? אוקיי. אותי, תודה רבה לכולם. תודה רבה. תודה, בועז. תודה רבה. תודה, תודה. אני אעלה את המצגת בעוד כמה דקות. כן, יש גם את ההקלטה של היוטיוב, ההקלטה של הסשן שמתפרסם ביוטיוב של הלשכה. מעולה. יאללה, להתראות. תודה רבה.